ערב טוב לכולם. ברוך השם, זכינו היום להיות כאן בקריית עקרון. אנחנו 10 ימים בערך לפני ראש השנה. יום הדין מתקרב ומפלס הפחד הולך ועולה אצל מי שיש לו יראת שמיים. מי שמבין מה זה ראש השנה, אז כל יום שעובר הוא יותר מרגיש רעידות ברגליים ובגב ובחזה, לחץ דם עולה. רוב היהודים בעולם ובארץ בכלל הם לא יודעים מה זה ראש השנה. בשבילם זה תאריך, תחילת שנה חדשה. כמו שהם חוגגים נו ירזיב, מה שקוראים פה בארץ סילבסטר, ככה בשבילם זה שנה עברית. פעמיים בשנה יש סיבה למסיבה. פעם הולכים לדיסקוטק בתל אביב ופעם לכינרת. משחקים קצת מתקות, שש בס, ג'טסקי, איזה אוהל בכינרת ל3 ימים. ואפילו לא מבינים שעכשיו מעמידים אותם לדין על כל מה שעשו בשנה החולפת. אם אדם לא יודע שהזמינו אותו לבית משפט, והוא לא ידע שהיום דנים עכשיו אם להכניס אותו ל50 שנה מאסר עם עינויים בצינוק, הוא לא יודע. גם הוא ירקוד בכנרת על ג'טסקי ויפצח גרעינים. עד שיבוא המשטרה וידפקו לו בדלת. מבינים, כן? ברגע שזה יתברר לו, כבר יהיה מאוחר מדי. ועל זה צריכים לפקוט. צריכים לפקוט היום לא על זה שאנחנו לא חיים על פי התורה כמו שצריך, זה כמובן. צריכים לפקוט על זה שאנחנו אפילו לא יודעים כמה מצבנו חמור. הבנתם מה אני אומר? יש שתי שלבים. יש אחד שיודע שמצבו חמור, הוא מחלל שבת, הוא אוכל טרף, הוא משקר כל היום, הוא גונב בביזנס, הוא מדבר לשון הרע, אם זה בחורה היא מתלבשת לא צנוע, אם זה בעל ואישה הם לא שומרים טהרת משפחה, אין להם אמונה, לא מתפללים, חיים כמו 100% גויים, וזה בעיה אחת. הבעיה היותר גדולה, שהם אפילו לא מודעים לחומרת מעשיהם. מילא אדם גילה מה מצבו, אז אפשר להציל אותו. אבל מי שחי בדמיונות, איך אפשר להציל אותו? וזה המצב של 80% מעם ישראל. פה ושם אני זוכה להעיר עוד כמה מתרדמתם, כמו אתמול בלילה. היינו בראשון, 3 שעות דיברתי שם למחללי שבת צעירים. חצי מהם הפנימו, הבינו. נתתי להם הוכחות שהתורה היא מהשמיים, אחת אחרי השנייה, מי שראה את זה בשידור חי. מי שראה את הסרט שלי, תורה ומדע, ותכלית החיים, וחיים אחר המוות, לא נשאר גרגיר של ספק, כולם מבינים שהתורה היא מבורא עולם. לא קרה פעם אחת שמישהו ראה את הסרטים האלה והמשיך להרער או להקשות קושיות. זה לא רק יהודים, זה גם גויים בכל העולם, זה הרי מתורגם לכמה שפות. אפילו גויים אדוקים באסלאם, בנצרות, כותבים לי מכתבים, וואו. עכשיו הבנו שבאמת הדת היחידה שהיא אמת זה היהדות. הגויים, זה פלא עצום, הגויים, הערבים, המוסלמים והנוצרים, כמעט מבלי יוצא מן הכלל, כולם מודים שהתורה של עם ישראל התקבלה על ידי בורא עולם במעמד הר סיני. כל ערבי שתשאל, תגיד, היהודים קיבלו תורה? בטח, מי הביא? מוסה. מי זה מוסה? משה. שאל את הנוצרים, מי הביא? יגידו, מוזס. אבל אף אחד לא מכחיש את הסיפור, חוץ מהיהודים. חוץ מהיהודים. חצי מהיהודים פה עושים צחוק מהדת, תיאטרון בובות, מבזים את גדולי ישראל. הגויים משתחווים. באמריקה ליד הבתי משפט יש את 10 הדיברות. פסל של משה מחזיק את 10 הדיברות בבית המשפט העליון של ארצות הברית. שם הפסל ענק של משה מחזיק את 10 הדיברות. פה בבגץ ייתנו לשים פסל של משה מחזיק את 10 הדיברות. השופטים בעצמם ישרפו את הפסל. יבוא ב5 בבוקר השופט וישרוף את זה. תגיד לו, שים פסל של ישו, יש על מה לדבר. שים פסל של מוחמד, יש על מה לדבר. סובלנות. למה לא? סובלנות.
בסדר, סובלנות, סובלנות, אבל מה עם העם שלך? תהיה סובלן, אני לא אומר שלא. תכבד אחרים, נחמד מאוד מצידך שאתה סובלני, אבל מה עם העם שלך? מה עם הסבתא שלך שנשרפה באושוויץ על זה? מה אל אימא שלה ואימא שלה עד משה רבנו? מה עם כל אלה? מה עם הסבתא המרוקאית שלך ואימא שלה ואימא שלה עד כל הדורות? מה עם אלה? אלה זבל? מה הם? הרמב״ם זבל, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא ועוד עשרות אלפי גדולי ישראל שזעזעו כאן את כל העולם, כולם כלום? נשכחו? נמחקו? לא נתפס בשכל מה קורה פה. האם זה מרוע? לא בטוח. לא בטוח ש-70-80 אחוז מהעם שלנו לא חי על פי התורה בגלל רוע. וגם אלה שנלחמים בתורה, בהפגנות ובכל מיני מערכונים של סטירה, זה גם לא בטוח שזה מרוע. יכול להיות שאולי זה סתם מבורות וטיפשות. בחיים שלהם הם לא קראו דף בתורה. ביני לבינכם, כל השחקנים הליצנים האלה, גידי גוב, מושונוב, כל אלה, הם בחיים שלהם קראו דף אחד גמרא, ביני לבינכם. פעם אחת החזיקו גמרא ביד, ודאי שלא. פעם אחת קראו פרשה בחומה שהם יכולים להסביר את פירוש המילים? ודאי שלא. תשאל אותם מי הם האבות של האומה היהודית, הם לא יודעים שזה אברהם, יצחק ויעקב. זה עד כמה שהם בורים ועמי ארצות. כל השחקנים הליצנים האלה. חוץ מליצנות הם לא יודעים כלום. אבל לצחוק על גדולי ההיסטוריה, יש להם אומץ מכאן ועד סוף העולם. וזה משפיע על הנוער. מה חשבתם? ילדים קטנים, בני 13, 14, 17... הם רואים את השטויות האלה, וזה מחלחל להם לראש. מבזים את אסתר המלכה, מבזים כל מיני כאלו. הילדים האלה גדלים עם אווירה שהדת זה מסחרה, זה בדיחה. הם לא מבינים שתורה זה מלשון הוראה, ואם אתה לא חי לפי ההוראות, אתה תיתן דין וחשבון ותשלם על זה ביוקר יותר מה שאתה רק אי פעם חולם. יש לך שאלות? בבקשה, יש לי תשובות לכל השאלות. לא לי, אני לא איזה משהו מיוחד. התורה יש לה תשובות לכל השאלות. לא הייתה שאלה ששאלו אי פעם בעולם והיהדות אין לה תשובה אליו. חיים אחר המוות, התורה מדברת על זה. ותצא נפש רחל ותמות רחל. התורה מדברת על נשמות. מה זה מוות? יציאת הנשמה. כתוב בספר קהלת. והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, נתן אותה. והגוף יושב לאפר, כי ממנו לוקח. מן האפר באת, ואל האפר תשוב. ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. ויהי האדם לנפש חיה. אם היו החילונים פעם אחת בחיים שלהם קוראים את התורה, אני עד. אני עשיתי הסכם עם כמה חילונים. תקרא רק את ספר דברים. עזוב את כל התורה. תשקיע 5 שעות מזמנך, 5 שעות מהחיים, אתה מוכן להשקיע? חושב, מעסס, תאמין לי שלא תצטער, תקרא את ספר דברים. נתתי לו את ספר דברים, אחרי יום יומיים הוא אומר, בואי נה תשמע, אני ישבתי כל היום, לא הורדתי את הספר. איזה דברים, איך זה שאף פעם לא לימדו אותנו את הדברים האלה בבתי הספר? כל החוכמה של החיים יש שמה. ודאי, מלמדים שטויות, מלמדים שייקספיר, מלמדים אבא גוריו, מלמדים כל מיני סוטים למיניהם, כל מיני אנטישמים, שייקספיר היה אנטישמי גדול, מלמדים אותו, זוגדים לו. רמב״ם, אף אחד לא מלמד פה בבתי ספר, אף אחד לא מלמד רמב״ם. תמצאו לי בית ספר חילוני שחוץ מזה שהם יודעים שלבית ספר עצמו קוראים רמב״ם, או לבית חולים שהם בכלל יודעים מי היה הרמב״ם. הם לא יודעים. דרך אגב, זה דבר מאוד מוזר. החילונים יחסית מעריצים את הרמב״ם. עובדה, יש הרבה רחובות על שמו, בתי חולים על שמו, בתי ספר על שמו, וגם כן הם יודעים שהרמב״ם היה גדול הרופאים. זה בעצם הידע שלהם על הרמב״ם. אם החילונים פעם אחת היו קוראים רמב״ם, היו מרצים ושורפים את הספרים שלו מיד. מיד. למה? היו קוראים מה הדין שלהם בשמיים. איך הרמב״ם בז להם, לכל הרשעים, למחללי שבת, ואיזה שמות גנאי הוא קורא להם. גדול החכמים שאפילו בוושינגטון שמו פסל שלו, היו קוראים החילונים מה כתוב על מחלל שבת אצל הרמב״ם, היו מיד לוקחים את כל הספרים שלו, היו באים מתקיפים את הישיבות באלימות, תוציאו מהר את הספרים האלה לשרוף אותם.
אם אותי הם רוצים לשרוף, אז זה שאני אומר להם על כמה דברים שהם עושים יום-יום, והם יודעים שאני צודק הרי. אבל כואב להם, תאר לך שהם היו קוראים מה כתוב עליהם ברמב״ם, אני לא אומר אחוז מה שהוא אומר עליהם. אחוז. אין לי אפילו אומץ. קורא להם בשמות נוראים, משומדים, רשעים, כל מיני דברים. אתמול כתוב בהלכות תשובה. אדם שלא שומר מצוות, ואדם שחזר בתשובה. אמש, אתמול, היה סנוי, משוקץ, מרוחק ותועבה. בואו נשמע אחד אחד. סנוי, הכוונה בורא עולם שונא אותו, בגלל שהוא מורד בו, הוא לא שומע בקולו. דבר שני, משוקץ, לא צריך להגיד לכם מה זה שקץ, כן? מרוחק, במילים אחרות, בסלנג, אוף מפה, לא רוצה לראות אותך. ותועבה. אם אני הייתי בא אומר לאחד ממכם, תסתלק מפה תועבה שכמותך, ודאי שלא הייתם רוצים לראות אותי אי פעם, נכון? אני איתכם כבר הייתי גומר, אם הייתי קורא למישהו תועבה. זה הרמב״ם. רמב״ם בהלכות תשובה. פרק זין, הלכה ו' והלכה זין. הוא אומר לך, אתמול היית סנוי ומשוקץ ומרוחק ותועבה בעיני השם. לא יכול להסתכל על הפרצוף שלך מרוב העבירות שאתה עושה והכפיות טובה שלך. הוא נותן לך חמצן, נותן לך אוכל, נותן לך בית, נותן לך בריאות, נותן לך אישה, ילדים, אוטו, כל מה שאתה צריך. ומה אתה עושה? לוקח הכל ומשתמש בזה נגדו 80 שנה. אז אתה תועבה. אבל עכשיו הבן אדם הוא הרי מלא באגו, לא מסוגל לקבל ביקורת. אז ממני, אני מבין שאתם לא רוצים לקבל ביקורת. מי אני? נכון, אתם צודקים. אבל אם גדול החכמים קורא לך תועבה, משוקץ, זה אמור להזיז אצלך משהו. זה אחד שאפילו הגויים זוגדים לו. אמרתי לכם, שמו פסל שלו כאחד מ-18 אנשים הכי חכמים שחיו. אחד מהם זה הרמב״ם. הגויים אין להם מושג. אם הם היו יודעים קצת גמרא, הם היו שמים עוד אלפי פסלים שם. כל התנאים, כל האמוראים, הם היו עוד יותר גדולים מהרמב״ם. רק הם לא מכירים תלמוד, הם מכירים את הרמב״ם. בקיצור רבותיי, האויב הכי גדול של האדם זה הבורות. וכשזה משתלב עם גאווה ואגו, זה חורבן עולמי. שיש לך אדם שבחיים שלו לא קרא את התורה פעם אחת, ועומד ומבזה את התורה כל החיים שלו ונלחם בדת וברבנים ובחרדים, בזמן שהוא בכלל לא יודע אחוז ממה שהם עושים ולמה הם עושים ומה הם לומדים, הוא בחיים שלו לא פתח גמרא, הוא בחיים לא קרא פרק בתורה, הוא לא יכול להסביר רש"י אחד בחומש, לקרוא כתב רש"י הוא לא יודע. הידע שלו ביהדות היא כמו ילד בן 3 עם חיתולים אצלנו בבית. ילד בן 3 כבר יודע מה שהוא יודע בגיל 40 הוא. אפילו תגיד שהוא דוקטור או איזה מהנדס או איזה עורך דין, אין לו שום ידע ביהדות. אז מילא, אתה לא רוצה להיות דתי, אתה לא רוצה לשמור מצוות, זה החיים שלך, אני לא יכול לקפות עליך. אבל איך אתה מעז לדבר ולבזות דבר שאתה אפילו לא יודע מהו? קודם כל תלמד מהו. אחר כך תבוא ותעלה סוגיות, תודה. קודם, נכון? אם עכשיו אני רוצה, אחד מכם כתב ספר, לא קראתי אותו. אני בא ורוצה לקטול את הספר הזה. מתחיל לדבר נגדך, טיפש, שוטה, איזה ספר כתבת, ספר שמטומטמים וכו'. בסוף אתה קם אומר, תראה, אתה חצי שעה קוטל אותי, תגיד בבקשה, מה לא בסדר בספר שלי? וואלה, לא יודע, לא קראתי אותו מעולם. נשמע לכם הגיוני? אם אני אעשה כזה דבר, תסדרו לי תור לאברבנל מחר בבוקר, נכון? זה בינם לא נורמלי. מי עושה כזה דבר? כותל ספר בכזו שנאה, בהפגנות, ובמלחמת חורמה, ומעולם לא קרה מה כתוב שם. איך ייתכן כזה דבר? הבנתם איזה אבסורד? עכשיו, שאתה, למשל, אם אתה לא יודע מחשבים, אתה תבזבז אלפי שעות בחיים שלך על הבורות שלך במחשבים. אם היית יודע את כל הפונקציות, זה חוסך לך ים של זמן. אם אתה לא יודע רפואה, אתה עושה הרבה טעויות שמזיקות לך לבריאות. אם אתה לא יודע ארכיטקטורה וכל מיני חוקים של העירייה, אתה בונה בית, אתה עושה כל מיני חריגות בלי כוונה, וזה עולה לך מיליון שקל. תוריד את הקיר הזה, תשבור פה, תקביע פה, תוריד שם,
את זה תשבור, מיליון שקל נזק, תגביה את המעקים, זה לא מספיק גבוה. אם היית למד לפני, היית חוסך לעצמך מיליון שקל נזק. בורות, בורות זה הסכנה הכי גדולה בחיים. אז מילא, נו, מיליון שקל הלך על הווילה, אז לא נורא, אז אכלתי קצת דברים לא בריאים, אז אני לפעמים לא מרגיש טוב. אולי גם הפסדתי איזה חודשיים מהחיים, בגלל שאני אוכל לא כל כך בריא. אולי גם קשה לי להתנהל בגלל שאני יותר מדי שמן, בגלל שאני לא מקפיד על הבריאות, כי אני אף פעם לא למדתי על בריאות. בסדר, זה לא סוף העולם. אולי אני גם לא יודע מתמטיקה, אולי אני גם לא יודע מיסים, אז אני משלם קצת יותר מדי מיסים כל שנה. אולי יש לי כל מיני עטבות שאני לא למדתי עליהן. טוב, זה הכל, לא סוף העולם. אבל אם לא למדת למה נבראת, ואף פעם לא הבנת מי ברא אותי ומי נותן לי חיים וכמה זה יעלה לי, יום אחד הרי יגישו לך את החשבון, שוטה שכמוך, חשבת החיים זה בחינם? עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, כל שניית המוקלט, כל ציוץ, כל מחשבה, את הכל יביא השם במשפט. מה נשאר? יש או כן או לא. או שהתורה זה באמת מבורא עולם, או שחס וחלילה זה נייר טואלט. אין באמצע. אני בכוונה קיצוני. אני רוצה שתבינו. אין בערך. אין, התורה נראה לי שזה, אולי זה מבורא עולם. אולי חלק מזה, אין כזה דבר. או שכל אות בתורה זה מזה שברא אותנו ומחיה אותנו וידון אותנו וישפוט אותנו, כיוון שאנחנו לא שומעים בקולו ולא חיים על פי ההוראות. או שחס וחלילה התורה זה נייר טואלט ואיש הישר בעיניו יעשה, תרצח, תאנוס, תגנוב, תעשה מה שאתה רוצה. כל אחד יש לו את האמת שלו. היטלר יחליט לרצוח יהודים והערבים ירצחו יהודים ואלה ירצחו קושים ואלה ירצחו לבנים. כולם ירצחו את מי שרוצים ויגנבו ממי שרוצים ויעשו חריגות וילחלכו את הרחובות וישימו מוזיקה עד שתיים בלילה. מי יגיד לך מה תעשה? מה אדוני? תכבה את המוזיקה. למה? כי שתיים בלילה, אצלי שתיים בלילה, זה התחלת היום. לא, זה לא עובד ככה, אתה מפריע לנו לישון. אתם טומטמים, למה אתם יושנים בשתיים? תלכו לישון בארבע. כל אחד יגיד מה שהוא רוצה, הרי אין לדבר הזה סוף. למה אתה נוסע ככה, למה אתה עושה ככה, למה אתה לא שם חגורה, מה זה עניינך? אני רוצה למות, מה אכפת לך? אתה תכריח אותי אם למות או לא? אני נוסע, ואם נגזר עליי למות, אני אמות. מה אתה עכשיו כופה עליי? הבנתם, רבותיי? אותו דבר עם המסכות ואותו דבר עם הסגרים, הכל בלבולי מוח. אם אין אמת של בורא עולם, כל אחד איש הישר בעיניו יעשה. כל אחד, אחד רוצה לך את ארון ברחוב, למה אתה מפריע לו? אני רוצה לך את בלי בגדים, מה אתה עכשיו? מה עכשיו החלטת שזה נגד החוק? מי אתה לקבוע לי? אתה מכריח אותי ללבוש בגדים בחום? לא רוצה. אבל אתה מפריע לאחרים, מי קבע? אנחנו קובעים שאתה מפריע לנו, החברה קבעה. אבל יש מדינות בעולם שזה לא מפריע להם. עובדה, הם מסתובבים בחופי הים בלי בגדים. אז כל מדינה תחליט אמת אחרת, אז שאני אהיה פה אני אתלבש, ושאני אהיה פה אני אוריד את הבגדים, ושאני אהיה שם אני אוכל, ושאני אהיה שם אסור לאכול. אתם הבנתם את האבסורד? היחיד שמוסמך לקבוע מה האמת ומה השקר, זה זה שברא את העולם. רק זה שברא את העולם מוסמך לקבוע מה האמת ומה השקר. לא אנשים... זה לא משנה יהודים או גויים, זה לא משנה זכרים או נקבות. אם אתה נותן את הרשות לבני אדם לקבוע מה האמת ומה שקר, יהיה לך 100 מיליון אמת. כל אחד יקבע אמת אחרת. ואין לדבר סוף. כל דבר הוא נתון לדיון משפטי. מי קבע? אני קבע. מי אתה? למה אתה יותר חכם ממני? הרוב קבע. אז מה אם הרוב קבע? הרוב הם טיפשים. רוב... מה יותר חכם בעולם? הרוב או המיעוט? המיעוט, המיעוט הם חכמים, רוב האנשים בעולם הם אנלפבטים, תלכו לערב הסעודית, מיליונים שם לא יודעים קרוא וכתוב. אז עכשיו מה, אנחנו נלך לפיהם? הם לא יודעים קרוא וכתוב אפילו. הם יקבעו איך לנהל את המדינה? מי מנהל את המדינה פה בארץ? כל הגנרלים, כל המי ומי. לא נותנים לחקלאים, לנגרים, לכאלה לנהל את המדינה. מי מנהל את המדינה? או אנשים מסיירת מטכ"ל, או כל מיני מרגלים, כל מיני, אתם יודעים, אנשים שהם חזקים בצבא, כל מיני רמטכ"לים. ישר הם נכנסים לפוליטיקה. עכשיו אתה רוצה להכניס נהג אוטובוס שינהל את המדינה, הוא יחליט 200 פצצות אטום על מי לזרוק, על מי לא,
אז ודאי, יש הרבה יותר נגרים ונהגי אוטובוס וכל מיני צבאים וכל מיני מובטלים וכל מיני מדוקאים. תחבר את כולם, הם הרוב. אז מה, הם יחליטו למיעוט איך לחיות? אז המדינה הלכה תוך יומיים. גם שלא לדבר על המגפת סמים, כל בן אדם שני היום הוא מסומם פה. איך תשים ביד של אחד שכל היום מעשן גרס את העתיד של המדינה? הוא לא יודע מימינו משמאלו, סטלן, כל היום הוא חי בדמיונות. הוא ינהל את המדינה, הוא יחליט עכשיו אם להפציץ את איראן או לא, הוא יחליט עכשיו אם לעשות הסכם שלום עם הערבים. כולם עכשיו מתלהבים, עשו הסכם שלום עם הערבים. ההסכם הזה טוב? הוא קטסטרופה, זה הסוף שלנו. מה אתה מתלהב? הם צריכים אותנו, מה אתם חושבים, הערבים מטומטמים? עד היום הם כבר עשו איתנו ביזנס 15 שנה מתחת לשולחן. טוב להם, כי איראן בתוך 24 שעות כובשים אותם אם הם רוצים. הם רוצים לעשות איתנו ברית, לתת לנו לשים שם צבא, כדי שאם איראן יתקיפו אותם, אנחנו נשמור עליהם, תפסו פריירים, ואנחנו כמו ילד מגודל מתלהבים. אבל יש לזה מחיר, מה המחיר? יבואו לך עכשיו 50 מיליון מוסלמים מערב הסעודית, מדובאי, מקווית, מבחריין, וחלק מהם הם טרוריסטים קטלניים. מי עשה את ספטמבר 11 באמריקה? כולם סעודים. מי הפיל את התאומים? הם יבואו לכאן, תהיה חייב לתת להם להיכנס. אתה לא תוכל לקחת אותם לצד, זה לא פלסטיני. בואו נבדוק לך את המזוודות, אתה ערבי, תיכנס לחדר לשש שעות, שף פה. מה, אתה תעשה את זה לסעודים? אלה יש להם גאווה, אלה עשירים. זה מדינה עשירה. מה זה, מה זאת אומרת? עשו את זה קצת לרוסים מוסלמים, ישר פוטין ירים טלפון, שזה לא יקרה שוב. כל המוסלמים מקזחסטן, מכל המקומות האלה שבחסות רוסיה, נכנסים לפה חופשי. עכשיו ייכנסו לך מיליון מחבלים מערב הסעודית, אתה תהיה חייב לתת להם להיכנס. יכולים להישאר לך פה חודשים עכשיו, מה תעשה? מה עכשיו, אתה תשים כל אחד סוכן מוסד לעקוב אחריו? מה, סתם מתלהבים, מה אנחנו צריכים שלום איתם? בשביל מה, שישראלים במקום לטורקיה ייסעו לדובאי? תנו לי דבר אחד שהרווחנו מזה, כלום. הם עובדים עלינו בעיניים וכולם פה מתלהבים, למה המנהיגים שלנו יש להם ראש ריק. אם היה בהם תורה, אז הם היו חושבים את כל השיקולים, מה מרוויחים, מה מפסידים. היו רואים שעדיף לנהל איתם יחסית בסתר. אבל כל אחד רוצה כבוד. ביבי רוצה להגיד, אני הבאתי שלום. בסדר, הבאת שלום, אתה מביא עלינו חורבן. ועוד 20 שנה הם השתלטו לך פה על המדינה. ייכנסו לפה, ייכנסו לפה, ייכנסו, ישארו פה, מה תעשה? מה תעשה עכשיו? אתה חייב לתת להם להיכנס. עד עכשיו, היחסית הגבולות היו סגורים די טוב. שהיה נכנס מישהו חשוד, עושים לו חקירות, שולחים אלפים כל שבוע חזרה. לא נותנים להם להיכנס. עכשיו אין, נגמר. כל מי שבא לך עם אזרחות של האמירויות, אתה חייב לתת לו להיכנס. להשתלט, יש להם ים של כסף, הם התחילו לקנות פה דברים כמו הסינים. גם אם הסינים עשו טעות, נתנו להם לקנות את תנובה ועוד חברות גדולים, מזל שטראמפ הציל אותנו מהטמטום שלנו, שאמר לביבי מספיק אם זה לא לתת לסינים לקנות כלום. הסינים בשנה קונים פה את כל המדינה, והישראלים התלהבו. מציעים לך 300 מיליון שקל, בא סיני נותן לך 350, בנזומן, בלי משכנתה. אז בטח שהישראלי יתלהב, הוא רוצה עוד 50 מיליון שקל, אבל בינתיים הם רוכשים נכסים אסטרטגיים פה במדינה, הם משתלטים לך על המדינה פה. כבר עכשיו רוב התושבים בישראל הם לא יהודים, אתם יודעים את זה? אתם ידעתם מזה או לא? יש לך קרוב לשני מיליון ערבים אזרחי מדינת ישראל, יש לך מאות אלפי דרוזים, יש לך מיליון רוסים שהם לא יהודים, שבאו לכאן 960 אלף ליתר דיוק, 960 אלף מתוך מיליון לא יהודים. אז כבר יש לך פה כל כך, יש לך כאן תאילנדים ויש לך סינים ויש לך 120 אלף סודנים ואריטראים שהשתלטו על דרום תל אביב, ויש לך המון ישראלים שחיו בחול ובאו לכאן עם נשים לא יהודיות, וגם הילדים שלהם לא יהודים. הם אמנם חושבים שהם ישראלים, אבל אם באמת תעבור אחד אחד, אתה תראה שרוב התושבים בארץ הם לא יהודים על פי התורה. כבר עכשיו. אז תאר לך מה יהיה עוד 30 שנה. רבותיי, על בורות משלמים מחיר כבד. אבל אני קצת סטיתי מהנושא. אמנם זה מאוד כואב לי לראות מה קורה פה במדינה ולאן פנינו מועדות. אני ממש חרד לעתיד המדינה. אני גם חרד לזה שבסוף תהיה פה מלחמת אחים, כי התקשורת פה משסה את הימנים והשמאלנים אחד בשני, והדתיים והחילונים אחד בשני בלי סוף.
ובסוף זה יביא לאלימות רצינית. יהיה מרחץ דמים פה בסוף. זה לא פעם ראשונה, כבר היו מלחמות אחים בהיסטוריה של עם ישראל. פילגש בגבעה רצחו 50 אלף איש, אחד הרג את אחיו. בני דודים הרגו אחד את השני. 50 אלף איש נרצחו בגלל פילגש בגבעה שבט בנימין. קראו תנ"ך, תראו מה היה פה. זה כבר קרה, וזה קרה בדור שאנשים היו פי אלף יותר צדיקים מהיום. אז היום למה אתה מצפה? יבואו לך כל מיני פושטקים בשנייה, ירצחו אחד את השני. לדבר איתכם לפני 3,000 שנה זה היה, שאנשים היה להם רמת חוכמה ויראת שמיים פי אלף יותר מהיום, וזה קרה. אגו, כבוד, קנאה, זה קיים תמיד ואצל כל האנשים. אלה המידות הרעות, והתורה מלמד איך להתמודד איתם. בכל אופן, נחזור רגע לעניין. נחזור רגע לעניין, תראו. כל מה שאני אומר, הכל הוא 50-50, עד שלא יוכח שהתורה היא מן השמיים. מסכימים איתי? אם אני בא וקורא לך פושע, תגיד לי למה אני פושע? אני אגיד בגלל שאתה אוכל חזיר. תגיד, בעיניך אני פושע, בעיניי אני צדיק, נכון? או, אבל אם אני בא ואומר לך, כתוב בתורה שאסור לאכול חזיר, אז מה אתה תענה לי? מה אכפת לי בתורה? מצידי שיהיה כתוב בעיתון גם. מה זה תורה? מה זה עיתון? זה שטויות וזה שטויות. Fair enough או לא? חילוני, ככה אומר, לא? רובם. אבל אם אני יושב איתו רבע שעה, ומוכיח לו שאת התורה שלנו, אף אדם בשר ודם לעולם לא יכול היה לכתוב. אלא אך ורק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב את התורה. וזה לוקח לי מקסימום רבע שעה. אני מביא לו 3 ראיות, אם הוא אדם ישר, הוא מיד נכנע. ועשיתי את זה אלפים רבים של פעמים. מיד הוא נכנע, אומר, אין לי מה לענות, זה באמת רק זה שברת העולם יכול היה לדעת את זה. וליד זה כתוב שחייבים לשמור שבת, ומי שלא ישמור שבת ישלם על זה ביוקר יותר ממה שאי פעם הוא חלם על זה. ומי שכן ישמור שבת יקבל שכר אינסופי נצחי, שאי אפשר בכלל לדמיין את השכר הנפלא הזה שמי ששומר שבת יקבל. מה יקרה ביום שהנשמה יוצאת? מה קורה החיים אחר המוות? התורה מדברת על זה, מה זה גלגולי נשמות? מה הצורך בלגלגל את הנשמות בגופות חדשים? ראובן נפטר, התגלגל בגוף של תינוק, קראו לו שמעון. היה גר בחולון, עכשיו הוא נולד בירושלים, או שנולד בניו יורק. מה הסיבה שהוא חזר לעולם? למה חלק מהילדים יש להם מידה כזאת, ולילד הזה יש מידה אחרת? אחד נדיב, השני קמצן, אחד רגוע, השני קריזיונר. אחד גנב, השני ישר. אחד רעשן שמחפש תשומת לב, השני נחבא אל הכלים. אחד גאון, השני טיפש. מי קבע את זה? מי? איזה חוק בטבע החליט שאחד יוולד גאון והשני יוולד מטומטם? אחד יוולד יפה והשני יוולד מכוער? מי קבע את כל זה? ולמה? אין דבר שהיהדות לא דנה בו. הכל כתוב בפרטי פרטים. רק מה, הבורות כאן במדינה הגיעה לשיאים שלא היו מעולם, ולא רק שלא לומדים, עוד יש להם מה לדבר נגד. בואו אני אתן לכם כמה דוגמאות שלא תגידו שלא נתתי. כתוב שאחרי חורבן בית המקדש, זה כתוב בתורה שבעל פה, מסכת ברכות עמוד למד ב', אחרי חורבן בית המקדש פנו כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא ואמרו, ריבונו של עולם, אדם נושא אישה בשנית וזוכר מעשה ראשונה, ואתה עזבתנו ושכחתנו. אני אתרגם את זה לעברית פשוטה. אומר הקדוש ברוך הוא, הכנסת ישראל זה 120 חכמים גדולי תורה שישבו בכנסת ישראל. הכנסת של היום זה זכר לכנסת שהייתה אז לפני יותר מ-2000 שנה. רק כמובן שזה בושה גדולה להשוות את הליצנים שיושבים שם לחכמים שהיו שם בכנסת. חלקם היו נביאים. נביאים גדולים, היום יושבים שם אנשים שונאי ישראל, מחבלים, כל מיני אנשים שקוראים להשמדת מדינת ישראל יושבים שם, כן? ואנשים שלא מאמינים בתורה ורוצים לעקור את הישיבות, אז יש קצת הבדל גדול בין אלה שישבו שם אז לאלה שיושבים שם היום, זה ברור, כן? גם אם אתה לא מסכים עם הדת, זו מציאות. אז ישבו 120 דתיים אדוקים, נביאים,
גדולי עולם מבחינה תורנית, והיום יושבים שם אנשים שאולי מלבד חמישה מהם לא יודעים אפילו מה זה תורה. זו המציאות. ואמרה כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם נושא אישה בשנית, אדם התחתן פעם שנייה, התגרש, 10 שנים לאחר מכן, הכיר אישה, התחתן מחדש. מאוד נפוץ היום. וזוכר מעשה ראשונה. עכשיו אתה בא אליו אחרי 20 שנה. מהיום שהוא התחתן עם הראשונה, חלפו 20 שנה. הוא בינתיים כבר נשוי 10 שנים לשנייה. מהיום שהוא התגרש מהראשונה, סליחה, כן? 10 שנים עבר ועוד 10 שנים שהוא נשוי. אומרים לו, זוכר את רחל? איזה רחל? זאת שהיית נשוי לה. וואלה, לא זוכר. מתי זה היה? אין מציאות כזאת, נכון? זוכר אותה טוב, טוב, טוב. עד היום בלילות יש לו סיוטים, ואת אמא שלה עוד יותר זוכר. הוא לא שכח את מעשה הראשונה, והיא עד היום יש לה סיוטים ממנו. 20 שנה אחרי, איך אני יודע? באים אליי זוגות לשלום בית, מתחילים לדבר, פתאום האישה מתקיפה את הבעל. מה, שכחת איזה בושות עשית לי בחתונה של דוד שלך משה? פתאום הוא מסתכל, מה? משה עוד מעט מת כבר, הוא בן 70. מה בחתונה לפני 40 שנה? היא פתאום נזכרה... הם לא שוכחות. אם הוא נזכרה עכשיו לפני 40 שנה מה היה? אז אתה מבין שאחרי הגירושין היא עדיין זוכרת את כל הסבל שהוא עשה לה, כן? אז אומרים זה טבע האדם, זה לא רק הם, זה גם אתה. אני אתן לך הוכחה. אתה נגיד שהיה לך חבר שעשה לך הרבה טובות בחיים. 10 שנים רק טובות. פעם אחת עשה לך פנצ'ר, איזה דיבר נגדך, לא יודע מה, מחקת אותו. מה עם 10 שנים שעזר לך ודיבר בעדך והלווה לך ונמחק ברגע? מזל שבורא עולם הוא לא כמונו. תארו לכם, היינו 40-50 שנה צדיקים, פעם אחת לשון הרע, מוחק אותנו. לך, פושע. נגמר, גמרתי איתך. מה 40 שנה עבדתי כמו חמור להיות צדיק? פעם אחת מעדתי, גמרנו. ברוך השם, זה לא ככה. ברור עולם הוא מחושב, כן? טוב, נחזור רגע לעניין. אז כנסת ישראל שאלו את הקדוש ברוך הוא, אדם נושא אישה בשנית, הוא עדיין זוכר את הראשונה. איך אתה שכחת אותנו ועזבת אותנו? מה פשר השאלה? זה חורבן בית שני. בית המקדש נחרב על ידי הרומאים, שחטו פה אלפים ברחובות כל יום, נערות של דם היו פה ברחובות. בית המקדש עולה באש, נורא והיום היה המצב, נורא והיום. אז החכמים שאלו את הקדוש ברוך הוא, איך שכחת אותנו ככה ועזבת אותנו בידי האכזרים הנאצים האלה, המלאק? אמר לה הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, זה ראיה חזקה מאוד. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי, מי זאת ביתי? כנסת ישראל, ביתי, לשון חיבה, נכון? כשאדם אומר לאישה, ביתי, משמע זה מישהי שהיא חביבה עליו, כן? ביתי, יות בד מזלות בראתי ברקיה. מכאן ההורוסקופ, זה המקור. גמרא, מסכת ברכות, עמוד למד בית. יות בד מזלות בראתי ברקיה, ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיל, ועל כל חיל בראתי לו 30 ליגיון. ועל כל ליגיון בראתי לו 30 רעתון, ועל כל רעתון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון תליתי בו, על כל קרטון וקרטון בראתי לו 30 גיסטרה, ועל כל גיסטרה תליתי בו 365,000 כוכבים, ריבו זה רבבה, כן, עוד 4 אפסים. וכולם לא בראתי אלא בשבילך, ואת אמרת עזבתני ושכחתני. תרגום לעברית פשוטה, אתם יש לכם את החוצפה לשאול אותי איך עזבתי אתכם ואיך שכחתי אתכם? בואו תראו מה עשיתי בשבילכם. בראתי ברקיע י' ב' מזלות, יש את כל היקום, כל היוניברס, תחלק את זה כמו עיגול של פיצה, תחלק את זה ל-12 סלייסס. ובכל אחד מהם, מה-12 האלה, שמתי שם 30 חיל. ובכל חיל, בתוכו יש 30 ליגיון. ובכל ליגיון, בתוכו יש 30 רעתון.
ובכל קרטון בתוכו יש 30 קרטון, ובכל קרטון יש בתוכו 30 גיסטרה, ובכל גיסטרה בתוכו יש 365,000, תוסיף עוד 4 אפסים של ריבו, כוכבים. חשבון 19 ספרות. באנגלית זה נקרא קוואדטריליאן. זה מספר, אנחנו מיליון, זה שישה אפסים. זה, תוסיף לזה, זה 19 ספרות. 10 בחזקת, 1 בחזקת 19. זה מספר ענק של כוכבים. עכשיו, לא לשכוח, לא היה אז טלסקופים, לא היה נאסא, לא היה מחשבי על, לא היה מחשב כיס, לא היה כלום, זה נכתב לפני 2,000 שנה. ולא רק זה, עד לפני 400 שנה בערך, גלילאו גלילי שנת 1608, זקף טלסקופ לשמיים לראשונה, בקוטר של השולחן הזה 2 מטר, וראה שיש יותר מ-6,000 כוכבים. עד לאותו יום, לפני 400 שנה, כל העולם סבר שיש 6,000 כוכבים. למה? הנה, תעמדו בלילה בהיר על איזה הר ותספרו, ידנית, 1, 2, 3. כמה תספור? 6,000 כוכבים, מקצה לקצה לכל הכיוונים, בערך 6,000, 7,000, זהו. אי אפשר לספור יותר, כי לא רואים, בעין בלתי מזוינת לא רואים. רואים רק את הכוכבים הקרובים. שזוקפים טלסקופ, וואו, פתאום מתגלה הרבה יותר שלא ראינו בעין רגילה. אז בעצם הם תמיד היו, רק לא ידענו. מתי זה התגלה? לפני 400 שנה, 412 שנה ליתר דיוק, שנת 1608. ובתורה מה כתוב? בגמרא, לפני 2,000 שנה, בלי אמצעים טכנולוגיים. איך בראתי את כל הכוכבים ביקום? 12 מחלקות, בכל מחלקה 30, 365 אלף רבבות, וכל זה נותן לנו מספר ענק של כוכבים. וכל זה, למי בראתי? בשבילך, בשביל מי? בשביל עם ישראל. מה אנחנו צריכים עכשיו את כל הכוכבים האלה? שייתן לנו דולר על כל אחד, מצבנו היה טוב. איזה מספר? מה עכשיו מועיל לי הכוכב הזה? יש כוכבים שלא נראה אותם לעולם. גם עוד 1,000 שנה לא נגיע אליהם. אין סוף של מיליונים של גלקסיות, וכולם בתנועה, רבותיי. זו מערכת שאי אפשר לדמיין אותה. קודם כל, עצם זה שיש את השמש, וכדור הארץ מסתובב סביב השמש, כל שנה הוא מסיים סיבוב שלם. 365 ימים וכמה שעות. 365 ימים. אבל בזמן שכדור הארץ סובב סביב השמש, הוא סובב סביב צירו גם. הוא לא רק עושה סיבוב ענק כל שנה, הוא מסתובב כל 24 שעות סיבוב מלא 360 מעלות. אבל לא רק שכדור הארץ הוא בתנועה כפולה, גם תנועה סיבובית וגם מקיף את השמש, מסביב לכדור הארץ מה מסתובב? תוך כדי שהם הולכים הוא מסתובב סביב כדור הארץ, הירח. מי יכול ליצור כזו מערכת? כדור הארץ עומד בחלל האוויר, שום דבר לא מחזיק אותו, לא נופל. עומד באוויר. אם אני עכשיו אעמיד את הכוס קפה עכשיו, אם אני פותח את הידיים, מה יקרה? קביעות כל הפנים. נכון? מה גרם? זה נפל. נכון או לא? הנה, דוגמה. הנה. מה קרה? כוח המשיכה, נכון? כל דבר שתעמיד באוויר, נופל. כדור הארץ עומד באוויר. לא זז למעלה, לא זז למטה, וכל הזמן מסתובב במהירות של 1,700 קמ"ש. אם יזייף, פעם יעשה 1,695 קמ"ש. מה יקרה? שעון של 200,000 דולר, פתק פיליפ, שווה גרוש. למה הוא כבר לא יכול להגיד את השעה? כי כדור הארץ מזייף. זה כבר לא 24 שעות ביממה. פעם הרי ככה, פעם, אז מה שווה השעון? רולקס, מה שווה? לא שווה כלום. פעם אחת יזייף כדור הארץ במהירות, הלך לנו החיים. אי אפשר לקבוע זמנים, אי אפשר לקבוע פגישות. אולי מחר עוד פעם יזייף. לעולם הוא לא זייף. כל השעונים עובדים על השנייה כבר אלפי שנה. מאז שהמציאו שעונים עבודת יד, כן? היקרים. אבל חכה רגע. לא רק זה גם,
כדור הארץ נטוי בזווית של 28 מעלות. זה מה שגורם שיש מקום שנקרא הקוטב הצפוני, ושם שישה חודשים יש אור ושישה חודשים לילה. דבר מדהים. וזה כתוב בזוהר. והזוהר נכתב לפני 2000 שנה. ומתי בפעם הראשונה בהיסטוריה דרכה רגל אדם בקוטב הצפוני לראשונה? פעם ראשונה בהיסטוריה. מתי? 1908. לפני 112 שנים לראשונה בהיסטוריה. מישהו גילה את הקוטב הצפוני. אבל אני אראה לכם, בסרט שלי תורה ומדע, אני אראה לכם איך זה כתוב בזוהר, שיש מקום שכל הזמן שם חושך, או כל הזמן אור, וגם שכל הזמן אור, יש קטע קטן של חושך, ומיד נהיה אור. וגם הזוהר אומר שיש אנשים שעומדים על הכדור, ויש אנשים שעומדים בתחתית של הכדור, הפוכים. זאת אומרת, הוא גם ידע על כוח הגרביטציה. הרבה לפני עולם המדע. וגם הוא ידע שאנשים נראים שונה בגלל האוויר שהם נושמים בכל יבשת ויבשת. הסינים, כולם שיער שחור חלק, גוף צנום, רזים, קטנים, אור צהוב ועיניים מלוכסנות וכולם דומים. שימו לב, אנחנו לא יכולים להבדיל ביניהם. אני הייתי בסין, מסתכל בשדה תעופה, מיליונים שם הולכים. אני אומר, ריבונו של עולם, כולם נראים לי אותו דבר. אותו דבר אתה הולך לאפריקה, כולם נראים אותו דבר. קשה לך לדעת, עכשיו היה שם 1,000 שחורים, כולם שיער מקורזל, כולם אותם תווי פנים. מאוד יהיה קשה, נגיד אם אחד מהם שדד אותך, לך עכשיו תגיד מי זה. תלך לסקנדינביה, אותו סיפור. כולם בלונדינים, כולם עיניים, כולם נראים אותו דבר. מאוד מאוד, כולם דומים, כולם בלונדינים. אתה משתגע, מי זה היה? אני לא יודע. היהודים נראים כמו כולם. אשכנזי נראה כמו גרמני, אתיופי נראה כמו אפריקאי, תימנים כמו מזרח התיכון, עיראקים וכו'. אשכנזים נראים כל מיני, כל העמים, איטלקים, זה, היהודים נראים כמו כולם. אפילו יהודים סינים יש. איך היהודים נראים כמו כולם? פשוט מאוד, היהודים נדדו בכל העמים. והפצתי אתכם בעמים ונשארתם במתי מספר. אנחנו כבר אלפי שנה בגלות, ולאט לאט האוויר שנשמנו השפיע עלינו. ולכן היהודים נראים כמו כל העמים. אבל עמים שהיו באותו מקום, כולם אותו פרצוף ואותם צבעים. ראיתם פעם סיני בלונדיני עם שיער מטולטל? לא תמצאו כזה דבר. למה? כי כולם חיים בסין כבר הרבה זמן ונושמים את אותו אוויר. וזה מדהים. אם אנחנו כולנו נעבור עכשיו לסין, בעוד 500 שנה, כל הנכדים של הנכדים של הנכדים שלנו, כולם יראו סינים. גם אם אנחנו כרגע אשכנזים עם עיניים כחולות. זה הדבר המדהים. שהזוהר אומר לך שהאוויר שנושמים משפיע על הגנים. ולכן אנשים נראים ככה. וזה מדהים גם, אלה שחיו במדבר, הכפות רגליים שלהם יותר רחבות. מדהים. וכל מיני דברים, גם עם השפתיים, יש לזה סיבות, זה לא סתם, כפות ידיים. רואים שאיפה שאדם חי, האוויר של כל מקום ומקום, משפיע על המראה שלו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. הזוהר אומר, יבשת אחת הייתה, והתפצלה לשבע. כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אסף את כל המים לצד אחד ויקבו המים, נכון? כל המים נקבו ליחד למקווה אחד, למים. אז היה מים והיה יבשה. זהו. לא היה את כל מה שיש היום. פתאום היום אוקיינוסים, נהרות, נחלים, מה זה כל זה? אומר הזוהר, יבשת אחת הייתה והתפצלה לשבע. הוא כבר ידע על אמריקה לפני קולומבוס. זה נכתב לפני 2000 שנה. שבע יבשות. שבע יבשות. אבל רגע, מי גילה שבאמת כדור הארץ פעם אחת הייתה יבשת אחת וזכה על זה בפרס? מדען בשם וגנר. וגנר. הוא חי בשנת 1870 עד 1920, 50 שנה. ב-50 שנה הוא הוכיח שכל היבשה שהיא בים מפוזרת, כולם היו חתיכה אחת, שנשברו והתפצלו. הוא מראה, הנה מי היבשת הזאת עד לכאן, כל הירוק הזה היה מחובר ליבשת הזאת, לירוק הזה. והחום היה מחובר לחום.
הוא מראה לך איך היבשות נשברו. כולם היו יבשת אחת ונהיו שבע. ובין לבין יש פירורים, כל מיני איים שרואים בים. וזה הזוהר כבר כתב לפני 2000 שנה, יבשת אחת מהמבול ומהמים הרותחים שיצאו מהאדמה, מהמעיינות, נבקעו כל היבשה והתפוצצו והתחילו לשוט, ונהיה לך יבשת פה ויבשת פה וארץ פה ואי פה. כל זה קרה לפני 4,200 שנה במבול. כל דבר ודבר מתאים ממש בפלאי פלאים. נתתי לכם דוגמה על הכוכבים, הרי ברור לכם שאדם לא יכול היה לשער שיש כזה מספר של כוכבים ולכתוב בראתי, כן? אתן לכם עוד דוגמה. בפרשת בו יש אינפורמציה על הרמב״ם. איך יכול להיות? התורה ניתנה בהר סיני כמה שנים לפני הרמב״ם. התורה היא בת 3,300 שנה, והרמב״ם לפני 800 שנה. 3,000 פחות 800, כמעט 2,500 שנה לפני שנולד הרמב״ם, כבר היה לנו תורה. האם התורה יכולה לדבר על הרמב״ם? מה אתם אומרים? זה הגיוני או לא? אני יכול לדבר על מישהו שיוולד עוד 2,000 שנה? לתת עליו פרטי פרטים, איך יקראו לו, איפה הוא יחיה, באיזה מדינה, מה תהיה העבודה שלו, איזה ספר הוא יכתוב, ועל מה הספר מדבר. יכול להיות? אני יכול לעשות כזה דבר? לא יכול להיות, נכון? אני יכול להגיד לכם מה יהיה עוד שבוע, גם זה לא. ברור, נכון? אוקיי. דרך אגב, לדעת את העתיד זה לא קשור לחוכמה. גם אם אתה גאון הכי גדול בעולם, אתה לא יודע את העתיד. אדם לא יודע עתידות. אבל בואו אני אראה לכם דבר מדהים. ויאמר השם אל משה, לא ישמע פרעה אליכם למען רבות מופתי בארץ מצרים. ככה כתוב בפרשת בו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, עכשיו אתה הולך לפרעה לבקש ממנו לשחרר את בני ישראל ממצרים, אני כבר אומר לך, הוא לא ישמע לך. למה? כי אני אקשה את ליבו. אני הולך להתערב לו בבחירה. כל אדם יש לו בחירה לעשות טוב או רע, הוא בוחר בעצמו ולכן יש שכר ועונש, להבדיל מחיות שהן חיות לפי אינסטינקטים. בן אדם בוחר אם לעשות טוב או רע, אפשר לתת למישהו אגרוף, אפשר לתת לו חיבוק, אפשר לתת להניץ צדקה, אפשר לגנוב, אפשר לדבר יפה לאדם, אפשר לבזות אותו. כל דבר זה בבחירתך, ולכן אתה מקבל או שכר או עונש על כל פעולה ופעולה בחיים, כל פעולה. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני מתערב לפרעה בבחירה, הוא לא ישמע לכם. למה? כי אני מכין כאן מהלך שאני הולך לפוצץ פה את המצרים הארורים האלה על כל השנים שעינו אתכם פה בעבדות. לכן זה חלק מהתוכנית, אל תתפעל, לא ישמע פרעה אליכם. למה? למען רבות מופתי בארץ מצרים. אני הולך כאן לעשות כאן ניסים שלעולם לא ראו בעולם. סבלנות. טוב. מה זה רבות מופתי בארץ מצרים? ראשי תיבות רמב״ם. זה הפעם היחידה בכל התנ״ך, בכל 24 ספרים של התנ״ך, עם אלפים רבים של פסוקים, שיש ארבע מילים רצופות שנותנות ראשי תיבות רש מם בית מם, רמב״ם. ורמב״ם, שמו הפרטי היה משה, ויאמר השם אל משה, איפה הוא חי? מצרים. כתוב שם מצרים. תפקידו, הוא היה הרופא של מלך מצרים. כתוב שם לב פרעה. יש הרבה רמזים. אבל רמזים זה לא הוכחות. אתם מסכימים איתי, נכון? זה דבר נחמד, אבל זה לא הוכחה מדעית. רמזים יצא במקרה שמדובר על משה ומדובר על מצרים, וכתוב לב פרעה, ויצא גם ארבע מילים שנותנים ראשי תיבות רמב״ם. בסדר, מה? זה לא הוכחה מדעית, נכון או לא? עד כאן זה היה רמז, עכשיו זה הוכחה מדעית. ויאמר השם אל משה, מקיפים את המם של משה, סופרים מאחר מכן 49 אותיות. יש כאן צופן, מוסתר בתוך הטקסט של התורה. מהמם מתחילים לספור, 1, 2, 3, ככה, מימין לשמאל. 49 אותיות, האות ה-50 תהיה שין, תקיף אותה בעיגול. מהשין, בדרך כלל אני מראה את זה על המסך, עם השקופיות, כמו בסמינר שהיה לנו עכשיו. מי שרוצה לראות את זה, ייכנס לסרט שלי תורה ומדע ויצפה בזה. שם מראים הכל על המסך.
100 שין סופרים 49 אותיות, האות ה-50 נון. 100 נון סופרים 49 אותיות, האות ה-50 היי. מה קיבלנו? משנה. יורדים לתחתית הדף, יש שם את האות תף. 100 תף מקיפים אותה בעיגול, סופרים 49 אותיות, האות ה-50 וו. סופרים 49 אותיות, האות ה-50 רש. סופרים 49 אותיות, האות ה-50 היי. מה קיבלנו? תורה. המילה משנה למעלה, בדילוק שווה של 49 אותיות, שזה 7 כפול 7, 7 זה מספר קדוש. יורדים לתחתית הדף, מקבלים את המילה תורה, גם כן בדילוק שווה של 49 אותיות. אבל עדיין יש לנו שאלה, למה בין המשנה לבין התורה יש כזה הפרש גדול, מראש הדף לתחתית הדף? סופרים, מהמשנה עד לתורה, כמה אותיות יש? 613 אותיות. סיכום, 2500 שנה לפני שנולד הרמב״ם, בפרשת בו כתוב שמה שיהיה אדם בשם משה שיחיה במצרים, שהשם הידוע שלו יהיה רמב״ם, רש מת ברש מם בית מם, שיהיה רופא של לב פרו, של לב מלך מצרים, שיכתוב ספר שנקרא משנה תורה, שידבר על 613 מצוות. תפתחו משנה תורה לרמב״ם, תרי"ג מצוות. 613 אותיות בין המשנה לבין התורה. זה קוד אחד מתוך אלפים שיש בתורה. אלפים רבים. אתן לכם עוד דוגמה. אם פעם מישהו אומר לך, מאיפה אתה יודע שהתורה זה מבורא עולם? הרבנים האלה ממציאים דברים, אתה לא יודע? חרדים אוהבים להגזים. לא תמיד יהיה לך מחשב, יש כזאת תוכנה שנקרא קוד זיני תורה, קודים בתורה, כל שם שאתה מכניס, סורק בכל התורה, מוציא. למשל, הכנסנו יצחק רבין, יוד, צדיק, חט, קוף, רש, בית, יוד, נון, 8 אותיות. ופחות משתי שניות הוא סורק את קור התורה במיליוני וריאציות, עד שהוא ימצא את המילה יצחק רבין בדילוק שווה. הוא מתחיל בין היוד לבין הצדיק, שתי אותיות. אם אחר כך עובר מהצדיק לחטא, שתי אותיות. אם יש, ממשיך. אם לא, חוזר ליוד. מתחיל שלוש אותיות. שלוש, שלוש, שלוש. יש, ממשיך. לא, חוזר להתחלה. ארבע, ארבע, ארבע. אין, חוזר. חמש, חמש, חמש. עד שימצא צופן שיצא לכל האותיות. מצאנו יצחק רבין בתורה בדילוג שווה בעמוד אחד. הכנסנו יגאל עמיר. יש קשר בין השניים. יגאל עמיר מצא את זה באותו עמוד, בדילוג שווה. אבל פלא פלאים, רש משותפת, אין שני רש, מצטלבים אחד על השני. רש משותפת, הרש של רבין זה הרש של עמיר. ללמדך שיהיה קשר בין שני האנשים האלה. הכנסנו ג'ורג' בוש, האבא. לא האחרון, זה היה לפני האחרון, אתם רובכם עוד לא נולדתם נראה לי אז, בתקופה של סדאם חוסיין. מצא המחשב ג'ורג' בוש, הכנסנו סדאם חוסיין, מעניין, זה לא מצא סדאם חוסיין עם סמך, זה מצא סדאם חוסיין עם צדיק, סדאם. למה? איך העיראקים אומרים צדיק? סדאם, סדאם, זה השם, עם צדיק. העיראקים, למשל, צדקה, הם אומרים סדקה. זה העיראקים, גם הפרסים. חכה, זה עוד עניין. הכנסנו סדאם חוסיין, יצא באותו עמוד של ג'ורג' בוש. הכנסנו מלחמת המפרץ, יצא באותו עמוד. עכשיו הכנסנו את התאריך שג'ורג' בוש נתן לסדאם חוסיין אולטימטום. אני חושב שזה היה 15 בפברואר. אמר לו, אם לא תיצאו עוד כמה ימים ב-15 בפברואר, אנחנו מתקיפים אותך. הכנסנו למחשב את התאריך העברי של 15 בפברואר. לא יצא. הכנסנו את התאריך העברי של ה-16 בפברואר. לא יצא. הכנסנו את התאריך העברי של ה-17 בפברואר. לא יצא. הכנסנו את התאריך העברי של ה-18 בפברואר. בום! יצא. אני, הקטן, לא בזכותי, בזכות המדען הזה, ריפס,
פרופסור איליה ריבס, אחד מגדולי המתמטיקאים בעולם, הוא זה שפיתח את התוכנה, ביחד עם דוקטור דורון ויצטום, קנו תהילה עולמית. אני כבר ידעתי 3 ימים לפני שפרצה המלחמה, מתי תפרוץ. כולם יחשבו שהמלחמה תתחיל ב-15, אני ידעתי שזה יתחיל 3 ימים אחרי, למה? כי ה-15, 16 ו-17 לא יצא בקודים. מה כן יצא? 18. בום, בדיוק ככה היה. אמרנו לאנשים, אני ידעתי שדונלד טראמפ יהיה נשיא. אפילו התערבתי עם הבן שלי. הבן שלי אמר לי, מה, אתה חי בדמיונות? אין סקר אחד בעולם שנתן לטראמפ סיכוי. אפילו תומכי טראמפ אומרים שהוא מפסיד. אמרתי לו, אנחנו יש לנו את התורה הקדושה, לא יעניין אותי מיליארד מומחים וסקרים וכל מיני שטויות. אני אומר לך, דונלד טראמפ יצא בת קודים והשני לא יצא. טראמפ הוא הנשיא. הבן שלי אומר לי, אתה מדומיין, תיזהר לא להגיד את זה בדרשה. אמרתי לו, אדרבה, אני הולך לדבר על זה בדרשה. זה מוקלט. אמרתי להם, רבותיי, אל תדאגו, טראמפ נהיה הנשיא. שתקלו לי שאני מדומיין. איך אתה יודע? מהקודים בתורה. מה, כן? כן. התערבתי עם הבן שלי, אמרתי לו, אם טראמפ מנצח, אתה צובע את כל המרפסת. יש לנו מרפסת מעץ, יודע לצבוע טוב, זה עבודה של זה 0.5 יום. אמרתי לו, אתה צובע? אומר לי, כן. יום שלישי בלילה, סיימתי דרשה בברוקלין, אני פותח את הרדיו, מדינת כך וכך, טראמפ ניצח. מדינת כך וכך. רבותיי, יש כאן סנסציה, כל השמאלנים בוכים ברדיו. אין הבדל בין השמאלנים של פה ושל אמריקה. אותו דבר, בוכים, או מיי גאד, רק שהוא לא ינצח, הילרי, what's going on? אני אומר לבן שלי, חכה עוד שעה, תקבל את המכה, אתה הולך לצבוע את הדק מחר. אומר לי, אין דבר שאני אהנה יותר מלהפסיד את ההתערבות הזאת. מה אתם אומרים, צבא את הדק? ילד אמריקאי מקיים את המילה שלו, חיים בדמיונות אתם. זה אולי בארץ היה אומר, טוב, קיבלתי על עצמי לצבוע, עד היום ספר לי צ'יזבטים, לא היה צבע, זה לא מתאים, מזג אוויר. כמה שנים עברו? 4 שנים. אולי עכשיו שטראמפ ינצח שוב, אולי הוא יצבע בשביל הפעם הראשונה. בינתיים כבר הדק מתפורר. כן, כבר היה לצבוע אותו. זאת אומרת, אתה רואה, הקודים זה בדוק. כל הדברים מוצפנים בתוך התורה, דברים מדהימים. למשל, הכנסנו לתורה, לקודים, איידס. א', י', י', ד', ס'. מצא את זה בדילוג שווה באיזה פרשה? איזה פרשה מדברת על משכבי זכר ותועבה, והקדוש ברוך הוא מחק את כולם מן העולם? נוח. פרשת נוח, סדום ועמורה. מעשי סדום, נכון? מישהו שמתעסק עם אישה בלי הסכמתה, איך קוראים לזה? הסבא מעשי סדום. אני מתערב איתכם שיש שופטים פה בבית משפט, שהם כל כך בורים בתורה, שהם כותבים בפסק שלהם נאשם במעשי סדום, והם בכלל לא יודעים מה פירוש המילה מעשי סדום. אני אשאל אתכם שאלה, מה פירוש הביטוי יוצא דופן? יוצא מן הכלל, נכון? מאיפה למדנו את זה? טוב. טוב שעוד לומדים דברים כאלה במצאת. מה זה יוצא מן הכלל? איך, מה שייך יוצא דופן ליוצא מן הכלל? דופן זה צד, נכון? יוצא מהצד. מה זה שייך עכשיו ליוצא מן הכלל? מה אתם אומרים? במשנה לפני 2000 שנה מתואר שיש נשים שהיו עושים להם ניתוח קיסרי. היום קוראים לזה סיסריאן בלשון מודרנית. בלשון המשנה לפני 2000 שנה הרבנים היו עושים ניתוחים, מוציאים את התינוק בקיסרי מהצד פה בבטן. איך קראו לזה? לתינוק יוצא דופן. על כל 500 לידות אחד היה יוצא מהצד, לא בדרך המקובלת. וזה נהיה ביטוי בעברית המודרנית של דבר שהוא מיוחד. יוצא מן הכלל. מי מהישראלים יודעים שיוצא דופן זה הכוונה ניתוח קיסרי? אף אחד לא יודע למה. אף אחד לא למד משנה. מה זה איגרת? זה בארמית.
חצי מהמילים שאתם מדברים זה ארמית, מהגמרה. חצי מהשפה הערבית לקוחה מהשפה שלנו. אתם ידעתם את זה או לא? תדבר עם ערבית, תראה כמה מילים שם זה מילים בעברית. חצי מהשפה שלהם. לקוחה מהתורה שלנו. מי קרא לנו עם הספר? מוחמד. מוחמד נתן לנו תואר. עם הספר. מה פירוש? העם שהוריד את ספר הספרים לעולם. מי זה העם היהודי? לפני שלושה ימים אמר הנסיך של סעודיה, אחד מהם, כבר לא יודע מי נגד מי שם, איזה חליף אחד, אמר לפלסטינאים, למה אתם מתלוננים על יהודה ושומרון שיש שם כיבוש? זה בכלל לא שלכם, זה שייך ליהודים, זה כתוב בתורה שזה שלהם. איפה היית עד עכשיו נוכל שכמוך? 30 שנה עשית נגדנו סנקציות וכו', בעד הפלסטינאים, ביודעין שזה שלנו. רק עכשיו נהיה אינטרס אחר, פוליטיקה. אתם מכירים את הפוליטיקאים שבאים פה לארץ, באים פה לדבר בכנסת? You have the right to defend yourself. יש לכם את הזכויות להגן על עצמכם. We cannot tolerate any terror attacks against civilians. אי אפשר לסבול התקפות טרור נגד אזרחים. מה עושים פה הפלסטינאים? לא עובר רבע שעה, לוקחים אותו, עובר ברמאללה שם, נכנס אצל אבו מאזן. מה עושים לכם הישראלים? זה אפרטייד, כיבוש. לפני רבע שעה דיברת הפוך. אני פה מדבר מה שרוצים לשמוע, ופה אני מדבר מה שרוצים לשמוע. פוליטיקאי. רב, אסור לו להיות ככה. רב יושב מול מחללי שבת, עם כל אהבתו אליהם, ועם כל זה שהוא מאחל להם רק טוב, חייב לתת להם את הפצצות ישר לפנים, להעיר אותם מהתרדמת שלהם. מי יעיר אותם? אם אני עכשיו יושב פה, אספר לכם בדיחות וסיפורים יפים ומשלים. כולכם תקומו, תגידו למארגנים, איזה דרשן, איזה כיף היה, כל פעם שהוא בא תקרא לנו. אבל אחד לא יתקדם. לעומת זאת, אם אני אבוא ויעצבן אתכם טוב טוב, ואני אראה לך, אדרוך לכם על היבלות, ואראה לכם כמה אתם חיים בשקר, וכמה מצבכם מסוכן, חצי מכם יסנאו אותי, יגידו למארגן, תוציא אותי מהרשימה, בפעם הבאה שהוא בא, שלא תעיז להזמין אותי. והחצי השני יגיד, אני חייב לו את חיי, הציל, פתח לי את העיניים. ככה זה עובד, אני עובד 25 שנה, זה לא מהיום. ואני כבר יודע ביודעין, שבכל דרשה, חצי ישתנו, וחצי כועסים והולכים עצבנים הביתה. למה? פשוט מאוד. העולם מחולק לאנשי אמת ואנשי שקר. זה לא רק בדת. אתן לכם דוגמה. כולכם הייתם חיילים. כשאני הייתי חייל, מעניין, זה אולי גם הזכות שאני התחזקתי בדת, שהייתי יושב במטבח בחיל האוויר והייתי רואה את הטבחים זורקים את כל השניצלים לפח, הלב היה נשרף לי. לא ידעתי בכלל מה זה בלטשחי, את כל הדינים האלה שאסור לזרוק אוכל, לא ידעתי את זה. פשוט כאב לי לראות שעכשיו גמרו ארוחת צהריים, נשארו מלא שניצלים, מחליק הכל לפח. המצפון שלי הפריע לי לראות את זה. אז הייתי אומר לטבחים, למה אתה זורק? תכניס את זה חזרה למקרר, מה זה, זה אוכל. מה עכשיו אני אתחיל עכשיו להרוס את זה וזה? הוא רוצה לגמור ללכת הביתה, הוא טבח בשתיים הולך הביתה, שבוע שבוע. לימים ראיתי שהרב אורי זוהר שאל את אחד מגדולי ישראל, יש לי בקהל הרבה חילונים שרוצים לדבר איתי. הוא גם מפורסם, היה שחקן קולנוע ובמאי וכו', הוא היה איש הבוהמה. אז גם ככה החילונים עוד יותר סקרנים לדבר איתו מאשר דרשן רגיל. אז אם עומדים לו אחרי דרשה 30 חילונים בתור רוצים לדבר איתו, אין לו עכשיו את הזמן לשבת עם כולם 3 שעות. אז הוא שאל את אותו רב, איך אני אדע עם איזה חילוני לדבר, עם איזה חילוני לדבר, על מי לשים את הזמן שלי, כי אין לי זמן לכולם. שומעים? אתם יודעים מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, אצל החילונים גם כן יש אנשי אמת ואנשי שקר. אתם שומעים? גם אצל החילונים יש אנשי אמת ואנשי שקר. רק הם לא יודעים, הם לא מכירים את התורה, הם לא מכירים את בורא העולם, כי לא לימדו אותם. אבל בדברים שהם כן מבינים, והם רואים עוולה, הם יוצאים להפגין. הם צועקים, כואב להם. הם לא יושבים בשקט.
הם שמועמדים לחזור בתשובה שלמה, כי המצפון שלהם מעיק להם. ברגע שתראה להם שהם כפויי טובה לבורא עולם וכל החיים שלהם זה שקר, בשנייה הם ישתנו. הם לא יוכלו לחיות בשקר. אבל אלה שאדישים לזה שזורקים אוכל בצבא, וזה שמזניחים חולים, וזה שהפוליטיקאים גונבים מהקופה, לא מזיז להם כלום, אלה לא יחזרו בתשובה. כי אלה לא אכפת להם לראות עוולה מול עיניהם, זה לא מזיז להם. אלה חבל לבזבז עליהם את הזמן. תראו איזה חוכמה. גם בקרב החילונים יש שתי מחנות. יש כאלה רואים שעושים עוולה לחרדים, קמים ומדברים. כמו האברי גלעד הזה. הוא גם היה שמאלני, גדול. פתאום התחיל להבין, משהו פה לא קשורה. התחיל לדבר שונה. למה? המצפון התחיל להציק לו. ראה כל מיני דברים שעושים פה, לא מוצא חן בעיניו. התחיל לדבר, הוא לא דתי. גם עכשיו הוא לא דתי, הוא לא חזר בתשובה. אבל מצפון יש לו. אחרים יודעים את השקר, ממשיכים איתו, אין להם בעיה. כל העולם מדבר נגד ישראל, כולם יודעים שהמדינה שייכת לנו. כל העולם יודע שמעולם לא היה כזה עם פלסטינאים, עד 1964. לא היה כזה עם. אין להם ספר היסטוריה, לא הייתה להם ממשלה, לעולם לא היה להם צבא, אין להם מוזיאון אחד בעולם, אין להם ספר אחד, לא היה להם דגל, אין להם המנון. זה סתם ערבים שבאו מכל מיני מדינות, פתאום התיישבו לך פה שהיה פה ביצות, ופתאום החליטו לקרוא לעצמם על שם הפלישתים. ומי הגדיר אותם לעם? השמאלנים שהיו פה, משה דיין וחבריו. אחרי שכבשנו את הכותל, הם ברחו כולם ממזרח ירושלים, קראו להם, תחזרו, למה ברחתם? ניתן לכם תעודת זהות. ועד היום אנחנו חיים עם הצרה הזאת. הכל היה יכול להיגמר אז. ככה השם רצה, מה נעשה? אבל כל העולם יודע שלא היה כזה עם, אבל כולם משתפים פעולה עם השקר הזה. למה? אנטישמיות. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו, כיוון שיש כאן נשים גם, אני רוצה לדבר עכשיו על קטגוריה של חוטא ומחטיא. יש שני סוגי חוטאים. אדם שאוכל אוכל לא כשר, הוא חוטא. אדם שחילל שבת, הוא חוטא. אדם שמדבר לשון הרע, הוא חוטא. אדם שלא מניח תפילין, הוא חוטא. אדם שאוכל בלי ברכה, הוא חוטא. אדם שמשפיע על אחרים לעשות עבירות. בוא, יש לנו מסיבה, באים בחורות לא צנועות, כל מיני רקדניות, לא יודע מה. בואו. והם באים למסיבה, הוא לא חוטא, הוא חוטא, הוא מחטיא. אתם מבינים את ההבדל? אני אסביר לכם את ההבדל. יש עכשיו אחד שומע מוזיקה של גויים עם כללות. הוא חוטא. ניבולי פה, אסור להקשיב לזה. זה מתמת הנשמה, כל הראפרים האלה וכל הכללות שהם מוצאים בשירים שלהם. אם אתה משמיע את זה עכשיו בתור די-ג'יי ל-300 איש, החטאת 300 איש. העונש שלך קפץ מעונש אחד ל-301. הבנתם את ההבדל? עד עכשיו זה היה רק אתה ששמעת את זה בבית, עכשיו עשית מסיבה, 300 איש באו, שמת להם את המוזיקה הזאת, כל שיר זה 301 עבירות. עוד שיר, עוד 301. עוד שיר, עוד 301. שמעת את זה בבית, זה 1, 2, 3, 4, 5. השמעת את זה 5 שירים ל-300 איש בקהל, 1,500 עבירות. אישה מסתובבת ברחוב בבגדים פרובוקטיביים, לא צנועים, שרבולים קצרים, חזה חשוף, רגליים חשופות, טייצים, מיני קצר, ג'ינסים צמודים, כל הדברים האלה, קדימה, מאחורה, חשוף לגמרי. חשוף או צמוד? רוב הנשים, הן יודעות שזה פרובוקטיבי וזה מושך תשומת לב, הרי זה כל המטרה שהאופנה היא כזאת, כדי למשוך תשומת לב. אבל הן לא מבינות מה גודל העבירה. זו פה הבעיה. היא חושבת לעצמה, תראה, אני לא רבנית, אני לא אבוא ככה לרב. אם מזמינים אותה עכשיו לבית של הרב לשבת, דוגמה, היא לא תבוא ככה. היא מבינה את הגבול, תלבש על עצמה איזה סמלה או משהו, או איזה שאל. היא מבינה, לא נעים ליד הרב לבוא ככה, כן? שם ילדים דתיים, לא מכובד. אם היא תלך לשייח המוסלמי, היא כבר תבוא כמו בדואית. למה? יפה מצידה, היא מכבדת את המקום. מצוין.
היא גם תוריד נעליים לפני שנכנסת למסגד. הכל טוב ויפה. אבל כשהיא הולכת ברחוב, היא לא מבינה מה גודל החורבן. זה נקרא חוטאת ומחטיאה את הרבים. ביום רגיל, בקיץ, בחורה שמסתובבת בגדים לא צנועים, ביום ממוצע מסתכלים עליה לפחות 5,000 איש, מהבוקר עד הערב היא הולכת לפה, נכנסת לקניון, נכנסת לסופרמרקט, באה לדואר, כל מקום, היא עולה לאוטובוס, עוד 100 איש, עוד זה. כל גבר שמסתכל עליה, רק ההסתכלות זה כבר עבירה שנכנסת לבתיק. כל הרהור שיש לו עליה, הרהור לא נקי, במיוחד אם היא אישה נשואה, זה מחמיר את העבירה שבעתיים, כי יש את איש, בכלל זה חמור מאוד. אז כל אחד שגם מהרהר עליה, חוץ מלהסתכל, כל שנייה של הרהור נכנס לעבירה חמורה לחשבון. אם היא הולכת לחוף הים, 10,000 סוטים הסתכלו עליה באותו יום ופינטזו. 10,000. אחמד ואיציק ומשה וקריס וג'ון, כל הארכי פארכי שמסתובבים עם הלשון בחוץ והריר שלהם נוזל, במיוחד אלה שהיו שנתיים במשקולות, גוזרים את החולצה ככה והולכים בחוף, חושבים שהם בספארי, כן? כל מה שמסתכלים, כל היום הרהורי עבירה. הרהורי עבירה קשים מן העבירה, אין לזה סוף, אין לזה הגבלה במוח, זה מטמא את המוח ואת הנשמה. כל מי שיסתכל עליה, כל המחשבות והערעורים והעבירות, הכל נכנס לה לחשבון. ככה שב-30-40 שנה שהיא מסתובבת, כמו שהחילוניות של היום מתלבשות לצערנו הרב, יש לה 100 מיליארד עבירות. גם מיליארד שנה בגיהנום לא ימחקו את זה. לכן זה הדבר הכי חמור שיש אצל אישה. יותר מהכל. הכל כתוב גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אם היא הייתה הולכת והורגת אנשים, היה לה עונש של רצח. רצחה אותו, רצחה אותו, רצחה אותה. שזה חמור מאוד לרצוח. אבל זה לא מתקרב ללהחטיא ולטמא את הנשמה של האנשים. זה הרבה יותר גרוע בעיני בורא עולם. זה מפורש זה כתוב. גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. שומעים? אם אתה עכשיו הרגת בן אדם, אז הוא יכול ללכת לגן עדן, אולי הוא מצדיק. לא לקחת לו את העולם הבא. אבל אם העברת אותו מלהיות שומר מצוות לחילוני, אז הבן אדם הזה איבד את העולם הבא שלו. מי ישלם על המיליוני שנה שהוא איבד? מישהו צריך לשלם על זה. לכן חוסר צניעות אצל אנשים זה אחד הדברים הכי חמורים שיש. פעם הייתי במיאמי, אצל איזה עשיר אחד דיברתי, אמרתי לו, תגיד לי, איך אתה מסכים שאשתך תשב עם הילדים שלך בחוף הים, עם בגד ים כזה, כמו שלופשות היום, שזה בעצם ערומה לגמרי. היא תשב שם לעיני כל הגויים שמסתובבים שם כל הגברים מהבוקר עד הלילה. איך זה לא הורג אותך? בן אדם נורמלי שיושב ליד אשתו בחוף הים ורואה איך גברים עוברים ומסתכלים עליה, צריך להידלק כמו לפיד. בן אדם נורמלי היה 1,000 איש הורג ביום, רק מהמבטים. איך אתה מסכים כזה דבר? ועוד הילדים שלך שם. איך הגעת לכזה שפל? הוא מסתכל עליי, אומר לי, מה אתה רוצה? כולם ככה. ממש תשובה גאונית. כולם מסוממים, אז גם אני אהיה. מה זה, איזה מין תשובה? אז כולם מאשנים ונחנקים, אז גם אני אהיה. מה זה, איזה מין תשובה זאת? כולם קשקשו על עצמם קעקועים, אז גם אני אקשקש? אז מה הוא אומר לי? אבל כולם ככה. אמרתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. תראו איך לפעמים בן אדם בשנייה מבין את הטעות שלו. בשנייה. אמרתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם אשתך הייתה מארגנת לך מסיבת יום הולדת פה, מזמינה 300 אורחים, כולם יושבים בסלון, והיא יוצאת מהמטבח עם הוגה עם נרות, בבגד ים עם עקבים. בגד ים, ליד 300 איש. אבא שלך, אחיך, שכנים, חברים, שותף שלך, פועלים שלך, אחמד, מוסטפה, סעיד, כולם יושבים שמה. כל הפועלים שלך בעבודה, כולם יושבים בסלון, סופרייז, happy birthday to משה, יוצאת לך ככה עם בגד ים, ליד הילדים, ליד כולם, ומתיישבת ככה על הקורסה, כל הלילה. מה היית עושה? הוא במקרה היה לו דם חם, לא רוצה להגיד מאיזה עדה הוא היה. אמר, אני תופס אותה עם ההוגה, ומעיף אותה ככה ישר מהחלון, ויושבת שם. אמרתי לו, שוטה שכמוך, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. אני לפני שנייה אמרתי לך, איך אתה מסכים ש10,000 יסתכלו עליה בים,
אמרת לי כולם, פה 300 מתוכם חצי נשים, אז 100 גברים פה הסתכלו עליה, ולא כולם פנטזים עליה, זה אבא שלך, זה אחיך, לא נעים, יש פה ילדים גם, אז כמה כבר הסתכלו עליה פה? 50? על 50 תעיף אותה מהחלון, על 10,000 סוטים חולים, שהמוח שלהם מעוות ומתונף מכל השטויות שהם רואים, זה לא מפריע לך, אבל זה הרג אותך. מה ההבדל, אם היא פה ערומה או היא פה ערומה? אומר לי, וואלה, לא חשבתי על זה. לפחות היה אמיתי. וואלה, לא חשבתי על זה. מי מכן חשב על זה? גם אתם לא חשבתם על זה. אדם נורמלי, אני אגיד לכם דבר אחד שקרה. יש איזו אישה צדיקה, שהיא גרה באיזו מדינה מסוימת בעולם, והיא שומעת הרבה דרשות שלי, מאוד התחזקה. היא נולדה דתייה, אבל הדרשות חזקו אותה מאוד. לא הייתה רגילה לכאלה דרשות חזקות. הכירה איזה בעל תשובה, ואני דווקא הודעתי אותה להתחתן איתו. היא גם גרושה וכו', אז אמרתי, תראי, את כבר לא בת 19, עד שבא לך מישהו שהוא באמת כבר בן אדם טוב וכו'. אז פעם אחת, הוא עדיין יש לו סממנים חילוניים, הוא עשיר מאוד, יש לו איזה יחטה. אז הוא הלך עם הבנות שלו מהניסויים הקודמים ליחטה. עכשיו הוא בן אדם כבר שומר שבת, שהולך עם כיפה וכו', הולך לבית כנסת כל יום. אז הוא ישב ביחטה וכל הבנות שלו עם בגד ים, הן כולם חילוניות כמו גויות גמורות. וגם גרושתו שונא דת, וכל הבנות שלו בכלל אין להם קשר לדת. והוא שלח לה תמונה, הוא שלח לה תמונה עם הבנות שלו, עם הבגד ים בסירה, איך הוא מחבק אותם ומצטלם איתם. בנות, בנות 25, 30. והיא סיפרה לי שזה הורג אותה. איזה מין דתי זה? זה שבוע לפני החתונה. איזה מין דתי זה שהולך לי תמונה עם הבנות שלו, עם בגדי ים, יודע שאני דתייה מלידה, מבית יעקב. אחרי שנודע לו, שהיא סיפרה לי על זה, הוא לא מסוגל להסתכל עליי יותר מהבושה. ניתק אותי מהוואטסאפ. כל יומיים שלוש היה מדבר איתי איך אני נהנה מהדרשות, איך אתה מחזק אותי. הוא לא מסוגל יותר לבוא איתי במגע, לא בדיבור, לא בכלום. מהבושה. פתאום הוא הבין מה הוא עשה. שומעים? שהיא סיפרה לי על כזה דבר, אז כבר מתבייש ממני, הוא לא יכול. אז אני אומר, טיפש, ממני אתה מתבייש, בורא עולם אתה לא מתבייש, מי אני, מה אני שופט אותך? לכן רבותיי, כל אחד פה, יש שתי דברים חשובים מאוד מאוד. שני הדברים הכי חשובים אצל הגבר זה שמירת שבת ולימוד תורה יומיומי. תזכרו את זה, שמירת שבת ולימוד תורה יומיומי. למה לימוד תורה כנגד כולם כתוב? אם תלמד כל יום לפחות שעה תורה, אתה תתקדם מאוד מאוד. אתה לא תכיר את עצמך עוד שלושה חודשים. לא תכיר את עצמך. כל המהות שלך השתנתה. כל הדיבור שלך, כל הצורת לבוש, כל היושר, כל ההגינות שלך, כל האמונה שלך, שלוות הנפש, הכל משתנה מקצה לקצה. אתה נהיה בעל יותר טוב, אתה נהיה אבא יותר טוב, אתה נהיה שותף יותר טוב, אתה נהיה בוס יותר טוב, אתה נהיה פועל יותר טוב. הכל אצלך משתנה. תורה היא מג'יק. מה שהיא עושה לאנשים. אני זכיתי להחזיר בתשובה כמה מהפושעים הכי גדולים בכדור הארץ. רוצחים, ראשי מאפיות. אנשים שרעדו מהם, רק לדבר איתם רעדו מהם. אני זכיתי לקרב אחד בתשובה שהאלפרונים ששלטו פה במאפיה רעדו ממנו. ובמו עיניי שמעתי שיחת טלפון. רעדו ממנו, כזה מסוכן הוא היה. כל הגוף קעקועים, שרירים, צלקות. היה בבתי סוהר בכל העולם. אחד כזה שהיה מחסל אנשים ושודד אוניות בלב ים, ומה לא? נהיה צדיק, חזר בתשובה, 5 בבוקר בבית כנסת. פעם אחת הוא בא אליי בכל המועד סוכות, גרנו בשכונה עם חסידים. איך שהילדים החסידים ראו אותו, הייתם צריכים לראות איזה מהומה היה בשכונה. בחיים שלהם הם לא ראו כזה דבר, צלקות, קעקועים, ועוד הוא בא לי משקפי שמש. האנשים האלה זכו לחזור בתשובה. מה החזיר אותם בתשובה? התורה. הוא התחיל ללמוד וללמוד וללמוד וללמוד. לא הכרת את הבן אדם, אין שום זכר לרוצח,
אין שום זכר לגנב, אפילו אנשים עבריינים שהם חייבים לו על עסקאות, הוא התקשר, אמר להם, לא רוצה את הכסף. אחד מהם התחיל לפקוט בטלפון. הוא רצה להוכיח לי שהוא מתקשר למאפיונר הזה, להגיד לו, הוא חייב לו 17 אלף דולר, הוא מתקשר אליו, אחד המאפיונרים המפורסמים, שבינתיים כבר חיסלו אותו פה, אומר לו, תגיד לאחיך שאני לא רוצה את ה-17 אלף דולר. הם נבלו, עד היום בארבע תן לנו, עוד היום יהיה לך את הכסף. אומר להם, לא, לא רוצה את הכסף. תעשה טובה, אני מתחנן אליך, עד היום בארבע מחילה, לא היה אי הבנה, עד היום בארבע מישהו יבוא יביא לך את הכסף. אומר לו, לא רוצה את הכסף, צועק. הוא מתחיל לפקוט על חייו. חזרתי בתשובה, זה כסף מלוכלך. אבל אני הדממה, הוא הפסיק לפקוט. אחרי זה כמה שניות, מה? חזרתי בתשובה, לא רוצה לגעת בכסף הזה. לא רוצה... היה מצב אחרי זה שנתיים שכבר לא נשאר לו כסף לעבריין הזה. פעם אחת הוא אומר לי, אתה יודע איזה כאבי שיניים יש לי? אין לי כסף טפל, זה אלפי דולרים. אמרתי לו, למה לא אמרת? תסדר לך רופא שיניים. שם טובים, אל תדאג, תסדר לך רופא שיניים. אבל האדם הזה חזר בתשובה, אז מי? אז אתם לא יכולים לחזור בתשובה? מה זה לחזור בתשובה? מה, מצפים לך להיות חסיד? להתלבש שחור לבן, לגדל זקן? מה פתאום? תשאר מודרני, תשאר לבוא. אישה, תלבשי קלאסי. חצאית יפה, ג'קט, לא יודע, חולצות ארוכות, חסר לדתיות בגנים יפים? תראו את מלכת אנגליה, איך היא מתלבשת. היא לא חרדית. מבינה שהיא מלכה. מלכה לא מתלבשת חשוף. כל הפוליטיקאיות, הילרי קלינטון, קונדוליסה רייס, כל אלה, מי הם בכלל? לא מתקרבות לקרסול שלכם. אתם בנות של הקדוש ברוך הוא, מהעם הנבחר, קדושים תהיו כי קדוש אני. בנים אתם להשם אלוקיכם. אבל הם, בזמן שהיו בפוליטיקה, כולם התלבשו כמו רבניות. אף אחד מהם לא בא עם טייץ, או עם איזה שרבולים גזורים. למה? יש לה קלאס. מה זה פה? במיוחד אמא לילדים, איך את לא מתביישת שהילד שלך רואה חצי גוף של החרום, איך את לא משתגעת מזה. אני כבר לא מדבר על אלה ששמות את התמונות שלהם באינטרנט, 7,000 איש בדקה מסתכלים. איך אפשר לישון בלילה שאשתך חשופה לעיני כל העולם? אני בכלל לא מבין את השחקניות החילוניות האלה פה בארץ, בתל אביב. הן משתתפות בכל מיני סדרות, מנשקות כל מיני גויים, כל מיני גברים זרים. הילד שלך יושב בבית עכשיו ומסתכל שאיזה מישהו מנשק אותך, הוא יושב עם אבא שלו בסלון ורואים כזה דבר, אני הייתי מתאבד 70 פעמים מכזו בושה. 70 פעם הייתי קופץ מהחלון כדי לא להגיע לרגע הזה. לשבת בסלון עם הבן שלי שיראה שאיזה שחקן ישמעאלי מנשק את אמא שלו לידי. איך אפשר בכלל לחיות? תראו לאיזה שפל הידרדרנו. בושה וחרפה. תבוא לסבתא שלך, תגיד לה, קחי 100 מיליון דולר, תנשקי עכשיו את הפועל הגנן פה. 100 מיליון דולר. הסבתא המרוקאית שלך, או העיראקית, או התימניה, או הפולניה. לך תנשקי אותה לך 100 מיליון דולר. היא תפקה שעתיים רק מהבושה שהצעת לה כזה דבר. תראו לאן הידרדרנו, רבותיי, שימו לב, בן אדם שהוא מדרדר, הוא לא מרגיש, זה כמו נרקומן. בהתחלה הוא מעשן פעם בשבוע. אחר כך פעמיים בשבוע, אחר כך ארבע פעמים בשבוע, אחר כך ארבע פעמים בעשר דקות. ראיתי איזה נער שמתמכר להירואין, כל 15 דקות חייב להזריק. כבר היה כחוט השערה ממוות. כל 15 דקות הוא מחפש איזה שירותים או מקום להיכנס ולהזריק. לא יודע איך הוא חי בכלל. למה? שהוא התחיל, זה היה כדור. אחר כך עוד כדור, אחר כך עוד כדור, אחר כך כדורים זה כבר לא, אחר כך זה כבר זריקות, אחר כך זה פעם ביום, אחר כך זה פעמיים, אחר כך זה 10 פעמים, אחר כך זה 20 פעמים ביום. אז צריכים גם לגנוב ולשדוד ולגנוב מההורים ולזייף צ'קים ולהסתבך עם ה-FBI. כשאדם מדרדר זה כל יום עוד שעל ועוד שעל ועד שהוא יורד לשאול תחתית. המטרה של הערב, אנחנו רבותיי, פחות משבועיים יום הדין, בראש השנה הולכים לדון כל אחד ואחד מאיתנו, על הכל. זה שאתה חילוני, זה שאתה מחלל שבת, עדיין דנים אותך שאתה לא מניח תפילין, ושאתה אוכל בברכה, ושאתה גונב, ושאתה לא נותן צדקה, על הכל. אתה לא תוכל להגיד, מה אתה רוצה ממני? אני חילוני, מה לי ולנטילת ידיים? אין כזה דבר. יש ספר חוקים, ואתה מחויב בהכל.
זה שידון אותך על חילול שבת ועל כל מיני דברים שעשית גדולים, גם ידון אותך על הקטנים. אין הנחות פה. לא, בגלל שדנים אותי כמחלל שבת, במילא אין לי עולם הבא, אז מה אכפת לך אם אכלתי בלי נטילת ידיים? מה כבר הביגדיל? אין, כתוב כל האומר הקדוש ברוך הוא, ותרן יוותרו מאב, יוותרו לחתיכות על החוצפה. אני אסביר לכם מה מדובר פה. יש עכשיו שני אנשים. מה יש? יש אחד, צדיק יסוד עולם. מגיל 5 עד גיל 85, לומד תורה 15-17 שעות כל יום. בעמל, תורה, מתפלל, משבח את השם כל יום כמה שעות, קורא תהילים, עוזר לאנשים, בחיים לא גוזל, לא נוגע בלי רשות, לא מדבר מילה לשון הרע, שומר על העיניים, מקווה כל יום. צדיק יסוד עולם. אשתו מקווה, טהרת משפחה, צנועה, ילדים שלו בישיבות הכי טובות. זה נקרא לו ראובן. ויש את שמעון, מגיל 5, כל מילה שנייה קללות. גיל 10 כבר יש לו קעקועים, גיל 15 הוא כבר מלא בפירסינג ועגילים, גיל 17 יש לו זנף סוס, גיל 19 מתחתן עם גויה, גיל 25 יש לו כבר 3 ילדים גויים, גיל 30 הוא כבר נרקומן וסוחר סמים, שלא לדבר על השבתות שהוא מחלל ועל הגנבות ועל כל הכללות ועל כל הסרטי זוהמה שהוא רואה ומורד בקדוש ברוך הוא ומבזה את אשתו וכבר גרוש 4 פעמים וככה הוא, שניהם נהיים עכשיו בני 85. הצדיק שמסר נפש כל החיים שלו והרשע הזה שחי כמו בהמה. האם אתם מצדיקים ששניהם ילכו לגן עדן באותה מדרגה? מה אתם אומרים? יש סיכוי שיקרה כזה דבר? עם כל הרחמים שלנו על הפושטק, כולנו מבינים שיש דין ויש דיין. אי אפשר לתת לו את אותו סוף כמו הצדיק הזה, נכון? אז למה כל החילונים חיים בדמיונות שהם יגיעו לגשר, הם יחצו אותו? למה, למה? הרי הם יודעים מה כתוב בתורה. כתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. מות בעולם הזה, כותב הרמב״ם, יומת לחיי הנצח. ואני קוראת את נשמתו לעד ולעולמי עולמים. ככה כתוב בתורה. נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. יש דבר יותר מזעזע מהמשפט הזה? נחרטים ועובדים לעד. בזוהר הקדוש כתוב, יש בגיהנום 7 מדורים. כל אחד הוא מתחת לשני. 1, 2, 3, 4, 5. המדור השביעי נקרא תחתית הארץ. הוא הנמוך מכולם. ואומר הזוהר, שם יורד כל הזוהמה של כל הנשמות שהתלבנו בשישה מדורים העליונים. הרי מה זה גיהנום? זה כמו ניקוי יבש. לוקחים נשמה של אדם שעשה עבירות, ומנקים את הכתמים שיש לו בנשמה מכל העבירות, כי העבירות עושים כתמים על הנשמה, הנשמה היא אלוקית, היא זכה, והעבירות עושים עליה קליפות וטומאה. אז עכשיו, מי שלא חזר בתשובה וניקה את העבירות פה, אז שולחים אותו לשם ומנקים את זה בכוח. זה כואב מאוד וזה גם ארוך מאוד. אם יש לו גם הרבה מצוות, מהגיהנום הוא יצא וייכנס למדרגה שלו בגן עדן. אם אין לו, יגלגלו אותו שוב לעולם להתחיל מאפס, בתור תינוק, כל הניקיונות, עכשיו עוד פעם תחזור לעולם. אז אומר הזוהר, והמדור השביעי נקרא תחתית הארץ, ושם נידונים לעולם, לדורי דורות, מי? 3 אנשים. מי? מחללי שבת במזיד, מי שמדליק אש בשבת, מדליק מכונית, סיגריה, כותב בשבת, מחשב, טלוויזיה, מבשל, מדליק אש, מבשל לעצמו, מכניס לתנור, חקלאי, נותן מים לצמחים, גוזם, מספר שערות, מתגלח, כל הדברים האלה אסורים בשבת, יש רשימה, לא בגדיל, מתרגלים להכל. מחלל שבת במזיד, בכוונה בכוונה, שהוא יודע שאסור ועושה. שופכי זרע לבטלה במזיד. אנשים ששופכים את זרם במזיד, לא עם האישה, לא בזמן שמותר. וחילול השם, מי שמבייש את שמו של הקדוש ברוך הוא, שרואים אותו יהודי, בן יש לו כיפה, בן אין לו כיפה, אבל יודעים שהוא יהודי והוא גונב. או שהוא לא משלם בזמן,
או שהוא מקלל, או שהוא מרביץ, או שהוא משתולל, או שהוא זורק את הזבל ברחובות, והגויים רואים, תראה את היהודים האלה איך הם מתנהגים, או שהוא חותך אנשים בכביש. אני יכול לתת לכם מיליון דוגמאות. כל דבר שאתה עושה, והגויים או החילונים, מסתכלים ואומרים, זה הדת? אם ככה לא רוצה שום קשר לדת. אם ככה דתיים מתנהגים, לא רוצה שום קשר לדת. פעם אמר לי זה אחד, הוא הראה לי איזה מעשה שעשה איזה חסיד אחד, לא כהוגן, ואמר לי, כבוד הרב, אתה מדבר בדרשות שלך, כמה התורה משנה את האנשים, וכמה הם נהפכים ליותר צדיקים וכו'. הבן אדם הזה, תראה מה עשה לי, עשה לי ככה ועשק אותי וזה. אז אני אמרתי לו, נו ואז מה? זה מתיר לך עכשיו להיות כמו? אומר, לא, אבל אם זה הפנים של הדת, למה שאני ארצה להיות דתי? אמרתי לו, מעניין שאתה רואה את החילונים עושים פי מאה יותר גרוע ממנו, אתה אף פעם לא אומר, תראה את החילונים איך הם מתנהגים, אני לא רוצה שום קשר עם החילונים. אף פעם לא שמעתי שאתה אומר, אם החילונים ככה מתנהגים, אז אולי באמת עדיף לי להיות חרדי. זה לא שמעתי. אז הוא אמר לי דבר מאוד פיקח. אמר לי, לא, לא, אני לא בא להגן על החילונים, אני יודע ששם זה הרבה יותר גרוע. זה לא מה שאני אמרתי. אבל אני מקשה עליך. אתה אומר שהתורה היא משנה את האדם. איך הבן אדם הזה לא השתנה? אמרתי לו, פשוט מאוד, מה אתה חושב? כל מי שיש לו זקן לומד תורה? חצי מהחסידים לא פותחים ספר דקה בשבוע. קם בבוקר, זה נהג אוטובוס, זה עובד ככה, זה גנן, זה... מה? אנשים עובדים, מה? הוא קם על הבוקר, הולך לתפילה, גומר להתפלל, רץ לעבודה. ככה זה. מה, כולם לומדים תורה? תאמין לי שאם הוא היה בן תורה והיה יושב ולומד תורה מהבוקר עד הערב, לא היה גוזל, ולא, בישיבה לא נוגעים בעת בלי רשות. עת עומדת על השולחן, שבוע אף אחד לא ייגע בלי רשות. אף אחד לא ייקח את העת לכתוב בה. כי מי שלומד תורה, התורה הורגת את היצרים. פעם בזמן הרב שח באו קבוצה של טייסי קרב מהטייסת לישיבת פונוביץ' בבני ברק. נכנסו לרב שח, הוא נתן להם איזה חצי שעה שיחה. כשהם יצאו, הם ראו על הקיר לוח מעץ. היה שם תקוע שטר של $100 עם נעץ. והיה ליד זה פתקה, מי שאיבד נא לקחת. אתה יעשה קרב, אתה יעשה F-15, פנטומים, לא יודע מה הם היו. עמדו ככה ואחד מראה לשני והתפעלו שאל את המדריך, תגיד כמה זמן השטר הזה פה? אומר לו 7 שנים. ואף אחד לא לקח את זה, שם 1,000 תלמידים. ובאים עוד אורחים, נכנסים, דתיים. 7 שנים זה פה, אומר כן. נכון. 100% תכלס מותר לקחת. למה אף אחד לא לוקח, אתה יודע? אם זה היה לרצפה, כך תרים, זה שלך. אבל אם כבר מישהו הרים את זה ושם את זה שם, הוא יכל בעצמו לקחת. זאת אומרת, הוא רצה לעשות מעשה טוב. אמר, אני מוותר על זה, כיוון שאני רוצה שמי שאיבד את זה ייקח. לא רוצה ליהנות מכסף של אחר. אז כל אחד שבא ורוצה לקחת, חושב אותו דבר. למה שאני יותר גרוע מההוא? הוא גם יכל לקחת, מותר היה לקחת. ככה זה תלמידי ישיבות. מי שבן תורה, אתה לא מכיר אותו. אני, יש לי תלמידים שזכיתי ללמד אותם גמרא בישיבה, בזמנים שעוד היה לי זמן ללמד. תוך זמן קצר אי אפשר היה להכיר אותם. איך הם באו לישיבה ומה הם נהיו? לא יתפס בשכם. מה הם היו, מה הם נהיו? אי אפשר לזהות שום קשר מה היית לפני 3 חודשים. אתם יודעים מה זה כוח התורה? אתה לא מבין איך הוא קם בבוקר בזמן, ואיך הוא מתפלל, ואיך הוא מתלבש, ואיך הוא מדבר, ואיך הוא רץ לעשות חסדים, ואיך הוא שולט בכעס. וכבר הוא לא אומר, אני ואני ואני, בזכותי, אין את זה אני יותר. עובד על הענבה, התורה משנה את האדם. אני עשיתי סדרה מסילת ישרים, סדרה אורחות צדיקים, סדרת פרקי אבות. כל מי שמקשיב לזה, זה משנה לו את כל החיים. אלפים פה בארץ עצרו אותי. הסדרה שלך מסילת ישרים הפכה לי את כל החיים. זה לא שלי, של הרמח"ל הקדוש. רק השם עזר לי לעשות את זה בטוב טעם, עם סיפורים של היום, איך זה נוגע לנו, לזמנים שלנו. אתם יודעים, אני אספר לכם, פעם קיבלתי אימייל מאיזה גויה, יש לה hedge funds, קרן, איך קוראים לזה בעברית? קרן גידור? איך קוראים לזה?
hedge funds של מאות מיליוני דולרים בוול סטריט. היא הבעל הבית. אישה גויה. היא כותבת לי אימייל, היא אומרת לי, אני רציתי להודיע לך שהדיסק שלך, Path to the Just, מסילת ישרים, עשיתי אותה באנגלית, את הסדרה הזאת. התגלגל לידי במקרה, ושינה לי את כל החיים, והעסק שלי הוכפל בזכות הדיסק הזה. מה מסתבר? לפני שהיא נתקלה בדיסק הזה, היא הייתה גויה, מחשפה, איך אומרים, מארץ המחשפים. רעדו ממנה כולם, מרוב שהיא הייתה קשוחה. קורעת אנשים שלא עושים את העבודה. אחרי שהתחילה להקשיב, זה דיסק של 20 שעות, גויה גמורה. התחילה להשתנות. התחילה לדבר אחרת לעובדים, התחילה להיות יותר נדיבה, פחות קפדנית, הבינה מה זה העולם, מה זה אמונה, מה זה בורא עולם, פרנסה זה לא מהעסק, התחילה להבין דברים. היא אומרת, בא אליי אחד המנהלים, שאל אותי אם אני חולה במחלה, בסרטן. את הולכת למות שנהיית כזאת נחמדה? הם לא האמינו שהיא נהייתה כזו נחמדה, הם חשבו כנראה נשאר לה איזה חודש לחיות. אז באו, שאלו אותה, תגידי את האמת, את חולה? Something happened? לא, אני בריאה. אז איך נהיית כזה בן אדם אחר והשתנית מקצה לקצה? היא אומרת, מאותו רגע ששיניתי את הגישה, הם נותנים את החיים שלהם עבור הביזנס. עד עכשיו עשו רק מה שחייבים, מאחרי גבי ברחו. עכשיו פתאום כל אחד רוצה שהעסק יצליח, הכפלתי את הרווחים. תראו מה זה, גויה. מדיסק, זה מסילת ישרים. אתם אין לכם מושג איזה כיף זה ללמוד תורה. תתחילו לשמוע, אומר האור החיים. האור החיים הקדוש אומר, אם בני אדם היו תואמים ומכירים במתיקות התורה, היו רצים אחריה בעד כל הון שבעולם. שום דבר לא מעניין אותם. יש לי אני מאות תלמידים שיושבים היום לומדים תורה, אין, אי אפשר לשכנע אותם לבוא לחתונה אפילו. לבוא לביקור אי אפשר. הם לא רוצים להפסיק לדקה ללמוד. אין, זה הנשמה שלי בגן עדן בעולם הזה. אני יש לי כולל בירושלים, בסביבות 30 אברכים, עניים מרודים. עניים! מקבלים 500 דולר לחודש משכורת. בושה וחרפה. בקיצור, השכר דירה שלהם זה כפול בירושלים. איך הם חיים זה רק בורא עולם יודע. מאיזה ניסים הם מסתדרים כל חודש. אבל תבוא, תיכנס אצלי פעם אחת לישיבה ותסתכל על הפרצופים שלהם באיזה אורות הם. איזה מאושרים. אין, לא חפשים, לא עולם הזה, כלום לא מעניין אותה. לא יודעים מי זה ראש ממשלה. אפשר לא תגיד מי ראש ממשלה. מה לי והשטויות האלה? אנחנו בגן עדן בעולם הזה. תורה ותורה ומשהו מדהים. האנשים האלה הם בעולם אחר, אתם צריכים להבין. הנשמה... האוכל שלה זה תורה. גם חסד. תן לכם דוגמה. אם עכשיו נסעתם ברחוב 2 בלילה, וראיתם איזה אני מחטט בפח, קור, יורד גשם, רוחות, כאב לכם הלב. אתה נוסע במרצדס והוא מחפט בפח, כאב לך הלב, פתחת את החלון, אדוני, מה קרה? הכל בסדר? אני רעב, מחפש אוכל. יומיים לא אכלתי. נגיד שעכשיו היה לך באוטו, לא יודע מה, דברים שהבאת מאיזה חתונה, סטייקים, דגים, לא יודע מה, הבאת את זה לבית, אתה לא מסוגל להמשיך לנסוע, נכון? אתה יורד מהאוטו, הנה אדוני, קר, יש לך פה לחם, יש לך פה אורז, הנה דגים, הנה, נכון או לא? עכשיו שאתה רואה איך הוא חוטף את זה ואיך הוא אוכל, ככה, ככה ובוכה ככה, תודה גברת, תודה. יש הרגשה יותר נפלאה מזאת בלב, עכשיו שהאכלת את המסכן הזה? איזה הרגשה הזאת? אפשר לתרגם את זה לכסף? מה אתם אומרים? עכשיו קחו את הרגשה הזאת, תכפילו אותה פי אלף. זה נקרא ללמוד תורה. הבנתם עכשיו למה הם בכל מחיר, אף אחד לא... אני אעני, אני... לא משנה, הכל. עד כדי כך שלא מעניין אותך יותר כלום. לא טלוויזיה, לא ספורט, כל דבר נראה כחול בעיניך. למה?
כי הגעת למדרגות שהנשמה שלך מזוככת והיא לא קשורה יותר לאבלי העולם הזה. שלמה המלך, החכם שבאדם, כתב לך סיכום על החיים. הבל הבלים, הכל הבל. סוף דבר הכל נשמע, בסוף הכל ישמע, אתה לא יכול לברוח מהשם. את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כל השאר זה שטויות. כל השאר זה שטויות. רק דבר אחד יחשב. אם היה לך יראת שמיים או לא. אם עשית חשבון לבורא או שהיית כפוי טובה. או שצפצפת עליו. לקחת חמצן, לקחת כסף, לקחת בריאות, לקחת אישה וילדים, לקחת אוטו, לקחת ביזנס, לקחת כספים, והכל השתמשת בזה נגדו. נותן לך כספים, קנית אוטו, יפה, לבריאות, למה לא? שמת דלק באוטו, כל השבת אתה נוסע, בורא עולם אמר לא, תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, מה אתה מניע את האוטו? זה מיליון סיגריות, לחצת על הגז, נכנס עוד חצי ליטר דלק למנוע, עוד מיליון סיגריות. בנסיעה אחת של שעה זה מיליון חילולי שבת, וכל אחד מהם זה עונש סקילה וקראת בעולם הבא. כל אחד מהם, אתם יודעים מה זה? נסיעה של שעה, כמה חילונים מפסידים מהבורות שלהם. כואב לי הלב עליהם, מכאב לב אני אומר את זה, חלילה לא להשפיל. כמה הם מפסידים מהבורות שהם בחיים לא קראו את התורה. אני פעם אמרו לי, תבוא ל-learning program. לומדים באיזה בית כנסת בערב, משמונה עד עשר, מישהו איזה עשיר תורם כל מיני אוכל על האש מאיזה מסעדה, באים כל ילדי שמנת, זה מקום כמו בברלי הילס בניו יורק, כל העשירים, כל ילד מכונית שאין כאלה בארץ בכלל. ילדים בני 19-20 גדלו בארמונות עם משרתים, מביאים אותם לראות מה זה תורה, הם לא יודעים, הם יהודים, הם לא יודעים. גדלו כמו גויים. אחד מתקשר אליי שהוא כבר נהיה דתי. אני מביא חבר שלי, אחד מייקל, בן 20, גדל בארמון, בחור יפה תואר, שער ככה ארוך, מכונית, מארץ המכוניות. אמר לי, אני רוצה שתבוא ל-learning program, תלמד איתו אחד על אחד. אמרתי לו, מה נראה לך שאני יש לי זמן ללמוד עם כל אחד שרוצה ללמוד איתי אחד על אחד? איפה יש לי את הזמן לזה? אומר, אני מתחנן אליך, תבוא לשעה ותלך. זה גם רחוק, זה כמו לנסוע מפה לחיפה, זה ניו יורק, זה לא הכל קרוב כמו פה. אמרתי לו, הוא לא מוותר, לא מוותר, תעשה טובה, חבר שלי יש לו לב זהב, הוא רק לא ידע כלום. אמרתי, טוב, אין ברירה, נסעתי. עכשיו אני יושב עם הבחור הזה בן 20, בחיים שלו לא היה בשיעור תורה. גדל כמו גוי לכל דבר, אמריקאי. קצת עברית הוא יודע, למה אבא שלו ישראלי, לשעבר. אמא שלו אשכנזיה אמריקאית. הוא יושב איתי, ישבתי איתו 40 דקות. רבותיי, הוא לא כמותכם, אתם בטח שמעתם, קראתם, ראיתם, הוא לא ידע כלום. אמרתי, מה אני אלמד איתו? הסברתי לו שהתורה היא מבורא עולם, קיבלנו את התורה במעמד הר סיני, לעיני מיליוני עדים, אי אפשר להכחיש את התורה שלנו, היו מיליוני עדים. משה לא יכול היה לבוא ולמכור לוקש לשלושה מיליון איש ולהגיד לכם, להגיד להם, כולכם שמעתם אותי מדבר עם בורא עולם. אני יכול למכור לכם כזה לוקש? אם אני באתי לפה, אומר, רבותיי, בורא עולם נתן לי את הספר הזה, כולכם הייתם עדים שקיבלתי את הספר ושמעתם את קולו. מיד הייתם מרימים את היד. מה? מה אתה מדבר? אנחנו פה כל היום, לא שמענו כלום, לא ראינו כלום, מאיפה הבאת את הדמיונות, נכון? אני יכול לשכנע אתכם שהיה לכם כזה מאורע? אי אפשר לביים כזה דבר, נכון? אני יכול להגיד לכם, אתם ראיתם את קריאת ים סוף, עברתם בים והמצרים טבעו, תגידו לי איזה ים, מי היה בכלל במצרים? איזה מצרים טבעו? דם, צפרדע, כינים, כל זה כתוב בתורה ואני מביא לכם את זה וזה קרה לכם. אז אם דבר אחד ממה שכתוב כאן לא קרה לכם, אף אחד לא היה מסכים לשמוע לי יותר. מי היה מסכים להיות דתי? לעוף מפה חולה נפש, נכון או לא? הכל היה נגמר תוך דקה. הסברתי לו את כל זה, הוא התחיל להבין. אחר כך פתחתי לו על מה שכתוב על שבת. ושאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. ברית
עולם, ברית נצחית, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. תראו איזה מילים. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. מחלליה, מי שעושה את שבת יום חול, מות יומת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. במקום אחר כתוב אותו דבר, קצת לשונה, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני קורא לו את זה, אני אומר לו, אתה מבין עכשיו מה זה? אתה לא שומר שבת, קראת את עצמך מעם ישראל, זה פייר שבורא עולם נותן לך את כל מה שיש לך, אתה חי בארמון, נוסע באוטו של מיליארדרים, כל מה שאתה עובר וכו', וזה אתה לוקח ומשתמש בקדוש ברוך הוא נגדו, מה אתם חושבים קרה? הוא פרץ בבכי, שלו היה לו נשמה תורה, הוא פרץ בכזה בכי, הדמעות שלו היו נופלות על התורה, על החומש, ככה כל הדף רטוב. אמר, איזה רשע אני. אני לא ידעתי שאני כזה רשע. אף אחד לא אמר לי על זה. כזאת תמימות יפה. כמעט אני התחלתי לבכות. ביישתי ליד האנשים לבכות. כבר אוטוטו התחלתי לבכות בעצמי. כמה מצבם של עם ישראל יידרדר, איך אני לא אבכה שאני רואה כזה דבר. ויש כמו מאות אלפים בעולם. שבשעה שיחה אתה מציל להם את הנשמה. הם לא כאלה גפתנים, עקשנים, ראש בקיר. איך שהם רואים, וואו, וואו, לא ידעתי את זה. לא ידעתי. הוא התחיל ככה לפקוט. אמרתי לו, אל תדאג, אתה לא רשע. אתה לא ידעת. עכשיו אתה יודע, ובעזרת השם אתה תתחיל לשמור. הוא אומר, בטח שאני אשמור. ימים עברו, הוא נהיה מזכה הרבים, נכנס לאיזה ארגון, נכניס וידאו של כל הרבנים, זה נקרא תורה איני טיים. הכניס שם דרשות, איזה שנתיים מתנדב, אחר כך נכנס לנדלן, אחר כך פתח איזה חברה, אחר כך הכיר איזה צדיקה, הוא חלבי, אבא שלו חלבי, הכיר איזה בחורה גם, התחתן חתונה דתית. אני אומר לעצמי, תראה מה זה, בלרנינג פרוגרם על החומש, רק הראיתי לו מה זה שבת, חזר בתשובה. הבחור הזה. פעם לקחתי את האוטו שלי לקרווש, שטיפה. האוטו נכנס, יוצא מסביב, 7 דקות. מייבשים אותו עם המגבות. מי הקרווש? ישראלים. בלבית ידיד שלי אז היה, לפני 20 שנה זה היה. אני מגיע לשם, יש לי תלושים שהחבר שלי נתן לי, לשטוף את האוטו מתי שאני רוצה. על הדרך כבר עברתי, אמרתי, יאללה, נבריק את האוטו. שלחתי את האוטו לפנימה, עומדים 2 קיבוצניקים. אחד הכיר אותי, השני לא. מה נשמע, כבוד הרב, מה אתה עושה פה? יש לי דרשה פה. מה הנושא? חיים אחר המוות. מה, באמת? חבל, אני עובד משמרת לילה. חבל, הייתי דווקא מעניין אותי. עכשיו, הקיבוצניק השני מעולם לא שמע מילה אחת של תורה. הוא לא ידע מי זה אברהם אבינו. לא שמע את המילה נוח. כלום. תחשבו דבר כזה, כמו אידי אמין דאדה באוגנדה. שום דבר הוא לא יודע. אפילו דברים שחילונים קצת לומדים עוד, כלום. קיבוץ בית השיטה, תוצר פאר של קיבוץ בית השיטה, אתם אוכלים את הזיתים שלהם והחמוצים שלהם. שום דבר אין שם, לא היה בית כנסת שם, כלום. עומד שם הקיבוצניק ההוא, עמוס אפרוני השם שלו, מסתכל עליי מהצד ככה, אומר לי, תגיד, סליחה שאני מפריע, אתה באמת מאמין לשטויות האלה? אמרתי לו, איזה שטויות, אומר, חיים אחר המוות. אמרתי לו, לא, אני לא מאמין. אומר לי, איך אתה נותן דרשה במשהו שאתה לא מאמין? אמרתי לו, זו בדיוק הנקודה, אני לא מאמין, אני יודע בוודאות, יש הבדל גדול בין להאמין ללדעת. מה זה, איך אפשר לדעת? מישהו חזר משם? יש מישהו שחזר משם? אמרתי לו, כן, 30 מיליון איש חזרו משם. איפה, איך לא שמעתי? תבוא לדרשה, מה אני אעשה? אני עובד לילה. אנחנו עובדים פה משמרת לילה. התחלתי לדבר איתו, קלטתי שהבן אדם הזה ישר, איש ישר, רק מסכן, הוא לא יודע יהדות. אמרתי, זה אחלה מועמד, אבל אין לי עליי עכשיו תורה ומדע, לא הייתי משוכלל כמו היום. היום אנחנו מסתובבים עם החמל, יש לנו עזרה ראשונה לכל דבר, כן? היה לי ספר שלי, מסילת ישרים.
כתבתי בו כל מיני דברים בצד. אמרתי, יאללה, נותן לו את כל... למרות כל העבודה שכתבתי לי כל מיני הערות, יש לי פה נשמה יהודית, מה אני אעשה? אמרתי לו, אם אני אתן לך את הספר הזה, אתה תקרא אותו? אומר לי, מה זה? אני אומר לו, זה משהו מדהים, לספר על תכלית החיים, על הבריאה, מי זה בורא עולם. נשמע מעניין. נתתי לו. נתתי לו כרטיס שלי. נסעתי. 3 ימים לאחר מכן הוא מתקשר אליי, רועד בטלפון. בואי נה, תשמע, הספר הזה שנתת לי, הוא מדהים. איך זה שלא פרסמו את הספר הזה בכל הארץ? אני לא יכול להניח אותו לשנייה. אומר לי, תשמע, בוא נה, אתה תסכים לבוא לדבר עם החבר'ה שלי? מי זה החבר'ה שלך? כולם קיבוצניקים שעובדים ברשת תחנות לשטיפה מכוניות. כולם גרים בבניין של 4 קומות במנהטן, של בעל הקרווש. נביא את כולם אליי לדירה, ואני רוצה שתדבר איתו על הדברים האלה עם החבר'ה שלי. אמרתי לו, בבקשה, איזה יום, תקווה, אני מגיע. באתי לשם, לא כמו פה, יפה, מרווח, דשא, אמריקה. נכנסתי לשם, חדר קטן, 30 חבר'ה, בחורים ובחורות, כולם קיבוצניקים. קירות בצבע סגול כהה, כולם מעשנים גרס, מבלי יוצא מן הכלל, אי אפשר לראות אותם, מרוב עשן בחדר. ועוד ציפורים עפים לי בחדר, כנריות, ככה עפים לי בחדר, אחד מימין, אחד משמאל. ולא היה מספיק כיסאות, אז ישב שם איזה בריון אחד, בחורה אחת יושבת פה, בחורה. ככה, כמו האלה של הארלי דיווידסון. כל מיני טיפוסים, שערות, קוקויים, טוב. ועומד שם הבחור, הקיבוצניק הנחמד הזה, שהוא כולו באורות, הוא קרא מסילת ישרים. 3 שעות של לינץ' עשו בי הקיבוצניקים. אני מביא להם ראייה אחרי ראייה. הם בכלל לא מעניין אותם על הראיות שאני מביא להם. כל שנייה מישהו קם, עמוס, אל תעזוב אותנו. אל תלך איתו, הוא חשוך. זה איראן. אומר להם, אבל למה אתם לא מקשיבים? אני שומע פה דברים שלא שמעתי, אני עמום. הוא מביא לכם הוכחות. מה, אתם לא... הוא בתמימות כזאת. עמוס, שלא, זה לא פייר, הוא ייקח אותך, אנחנו כבר, אתה כבר לא תהיה חבר שלנו. אחרי 3 שעות שהוא ראה ככה, פתאום הוא קם, אומר להם, חבר'ה, אני עכשיו הבנתי שכל החיים שלי איתכם היה טעות אחת גדולה. חשבתי, יש לי את החברים הכי נאורים, הכי חכמים, הכי ישרים. אני רואה שכולכם בלוף. 3 שעות הוא נתן לכם הוכחה אחרי הוכחה, אני לא נראה לי שהקשבתם למילה אפילו. רק באתם להפריע. אני איתכם גמרתי. עזב את הכל, חזר לארץ, נכנס לישיבת הטייסים, נתיבות עולם. נשמה? שרק היו צריכים לעשות לפו, להעיף מן התאבק. יעלום. יעלום שנפל בחול, נראה אבן פשוטה. זה רק עושה ככה, $1,000,000. זה היה הבחור הזה. טוב, כעבור 6 חודשים אני מגיע לארץ, סקרן לראות מה נהיה ממנו. באתי לישיבת נתיבות עולם, אני נכנס, אני אומר, תגיד, יש כאן אחד בשם עמוס אפרוני, עמוס, חדר. ישיבה עם הרבה אנשים, לא יודע, קיבוצניק וזה. כן, כן, הנה הוא שם. אני מסתכל עליו, זקן כבר עד הקרס, הוא ראה אותי, צועק, כבוד הרב. עכשיו כולם מסתכלים, כולם שם לומדים שנים בישיבה, הוא כבר נראה הרבה יותר רב מני עם הזקן שלו, וזה רץ אליו, אומרים, זה הרב שלך? אני אומר, כן, כן, מספר להם עליי וחוזר. אומר לי, אני רוצה שתבוא לדבר בקיבוץ בית השיטה. אמרתי לו, איזה שאלה, אני בא. אבא שלו מתקשר אליי, תיזהר לא להגיע. אנחנו נשקף בשין גימל. על גופתי המתה אתה לא תיכנס לקיבוץ. היום יש להם בית כנסת שם. יש שם כבר שיעורי תורה. תראו מה זה, מללכת לשטוף מכונית, יש לך היום בית כנסת לקיבוץ בית השיטה. למה? הכל בורות. בורות וגאווה. אתה מוריד את הגאווה ואתה מלמד אנשים, נגמר הסיפור. רק לנתק את הגאווה הסרוכה הזאת שיש לרוב העם. תוריד את הגאווה, מה יצא לך מהגאווה?
אתה רוצה לנצח את הוויכוח? מה אנחנו פה עכשיו בתחרות בגנון? מי ינצח? עד רבה, תקשה קושיות, היהדות, כל הגמרא זה קושיות ותירוצים. הבנתם רבותיי? אם שבת לא מתעסקים, שבת זה מקור הברכה. כל הברכה בחיים באה מהשבת, ברכה בנישואים, ברכה בפרנסה, ברכה בבריאות, ברכה עם הילדים, עושר, שמחה פנימית. תשאלו אלפי בעלי תשובה, תעשו לי טובה, תעברו אחד אחד שנהיו שומרי שבת, אחד אחד. תגידו להם, אתה היום מתגעגע לימים שהיית הולך לחוף או לדיסקוטק, בשביל צחק עליך, אני אומר, אתה שותה? תן לי כל הון שבעולם, אני לא מחלל דקה שבת יותר. אני כל השבוע מחכה כבר מתי הגיע שבת. לא אחד, לא שניים, לא עשר, לא עשרים, אלפים. אם תמצאו אחד שיגיד לכם אני סובל בשבת, היחידים שיגידו לכם אני סובל, זה רק אלה שמעשנים כבד עד חודשיים, בהתחלה רק, שעדיין קשה להיגמל מהסיגריות. אבל ברגע שנגמלו מהסיגריות, שום דבר לא קשה. ואז בעד כל הון שבעולם, אני יש לי גויים, אני אראה לכם איזה מכתבים יש לי מגויים, אתם תשתגעו. מתחננים אליי, רבי, I want to keep Shabbos. אני אומר להם, אסור לכם, שבת זה מתנה לעם ישראל, אותי ביני וביניכם, לא בין הגויים. גוי ששמר שבת מסכן את חייו. מה אתם חושבים, שבת זה עונש? זה המתנה הכי גדולה שיש, אם זה היה עונש, הגויים היו מקבלים את זה לפנינו. זה מתנה הכי גדולה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מתנה יש לי בבית גנזי, לך והודיעם ברצוני לתן אותה להם. יש לי מתנה לתת לעם ישראל. אנחנו קיבלנו את השבת לפני מתן תורה. אתם ידעתם את זה? קיבלנו את שמירת שבת עוד לפני שהתורה ניתנה. כמה אנשים לא יודעים מה הם מפסידים, כל כך כואב הלב. מה יש תענוג יותר כיף מלבוא לבית כנסת, לפגוש חברים, לבושים יפה, שרים קצת, הרב נותן דרשה, אחר כך באים, חמין, משפחה, חברים, אורחים, באים, ישנים, מיוחד אם יש לך בית פרטי, בכלל כיף. אתה יכול לארח הרבה אנשים, שולחן ארוך, דברי תורה, אחר כך הולכים קצת לישון, אחר כך קמים, לומדים קצת, חוזרים לבית כנסת, תענוג יותר כיף מזה, ועולה אתה מקבל על זה שכר נצחי. תראו מה זה, אוכל סטייקים, אוכל חמין, אוכל ג'חנון, לא יודע, כל אחד והמנהגים שלו, אוכל גפילטה פיש, כל אחד והמנהגים שלו, ומקבל על זה שכר. יש דבר יותר טוב מזה? תאר לך שאומרים לך, עכשיו אתה בא למסעדה הכי טובה בעולם, ומשלמים לך לאכול. איזה כיף. לך לישון, מקבל על זה כסף. תבוא קצת תשיר עם החבר'ה, תקבל כסף. מי לא יסכים כזה דבר? אלא השטן כמובן ינסה לחבל. יש שאלות רבותיי, עכשיו אני מקווה מאוד שיש לכם הרבה שאלות אליי, בכל נושא, בכל תחום, אני פתוח להתקפות, בלי שום מעצורים. בבקשה. עבדתי בבית שמכינים בו חזיר. אני רואה, כאילו מריח את החזיר וזה, ואני עובד בבית, ולפני שידעתי שמכינים את החזיר, שתיתי כוס מים וכוס זכוכית. יש עם זה איזה בעיה? זכוכית לא בולע שום דבר. כוס זכוכית שהיא שטופה, אפשר לשתות בה הכל. גם בבית של גוי. אתה בא לבית של קריס, הוא מביא לך עכשיו כוס זכוכית, אם היא שטופה טוב עם סבון או במדיח, אתה יכול לשתות את זה מה שאתה רוצה. זכוכית לא בולע. זכוכית אפשר להשתמש בו, זכוכית שקופה. גם לחלבי, גם לבשרי וגם בפסח. אם הוא שטוף טוב. זה יוניברסלי. מה עוד? תראי, אני אגיד לך מה. את משאירה את הטלוויזיה כל השבת דלוקה? לא? לא, אז את מחללת שבת. טוב, לפחות אל תגיעי בערוצים, אז תשאירי על ערוץ אחד שעובד כל השבת. לפחות את לא מחללת. זה לא כבוד כמובן לשבת, אבל קודם כל סור היא מירה. כתוב סור מירה ועשה טוב. קודם כל תפסיקי לגעת בחשמל בשבת. ואל תגיעי לא באש ולא בחשמל ולא באוטו ולא במחשב ולא בטלפון. עכשיו בעזרת השם, דרך אגב, ככה אני התחלתי לשמור. זה שהחזיר אותי בתשובה הוא ידע שאם הוא יגיד לי לשמור לגמרי, אני לא אסכים.
אז הוא אמר לי, מה אתה אוהב לעשות בשבת? אמרתי לו, יש משחקי NBA, כדורסל, פלייאוף, אני גר בניו יורק, יש עכשיו בצהריים שם מראים את המשחקים. אמר לי, תשים על הערוץ הזה ואל תיגע בשלט. תחביא את השלט, תשים לך איזה פתקה שם על הטלוויזיה, לא לגעת. מצידי, שב כל השבת, תראה כדורסל, העיקר אל תיגע בחשמל. אמרתי לו, מותר? אמר לי, לא. אז מה אתה אומר לי? אני אומר, הורדתי אותך כבר ב-99% בעבירה. התקדמנו. אתה כבר לבד תתקדש אחרי כמה שבועות, ואתה לבד חבא את זה. וככה היה, בדיוק 4 שבתות. שבת רביעית, אני עושה קידוש, ואני שומע, אתה הוא צועק, וואו, הימץ! עצמי איזה בושות, באמצע הקידוש, הוא צועק לי עכשיו על איזה סל מטופש, מהרתי זהו, משבת הבאה, לא נוגע בזה יותר. כל דבר מגיעים אליו, אבל קודם כל אפסיק לחלל. מה הבעיה? נייר טואלט, שמים קופסת טישו. חייבים לכתוב בשבת? מה הבעיה? סוגרים את הטלפון, שמים אותו, מנקים את הראש מכל הלחץ של כל השבוע. אוכל, יש פלטה, כל מיני תנור, מוט של שבת, כל מיני דברים. האוכל טעים, חם, אין שום בעיה, לחם נחמד, חם, הכל מצוין. חמין, אחלה כיף שבעולם. מה אתם רוצים? לכל דבר יש פתרון. יש עוד שאלות? אולי זה יותר קלאסי ויותר מכובד, וגבר גבר שיש לו שכל, הוא היה צריך להימשך לאישה שלבושה צנוע הרבה יותר מאישה זולה. אנחנו לא מפעילים את ההיגיון ושיקול דעתנו. יש בורא לעולם והוא קבע חוקים. ובורא עולם קבע שאישה שלובשת בגדים צמודים ומכנסיים שזה בגדי גבר, או דברים שנצמדים לגוף, או דברים שקופים, או שרבולים קצרים, או חשוף מקדימה או אחורה, או כל מיני דברים כאלה, זה מגרה את היצר הרע שלי שמסתכל על זה. לכן צריך ללבוש חצאיות קצת רחבות, בגדים רחבים, אם זה ג'קט, לא משנה מה, ואם זה אישה נשואה, לחסות את הראש. עדיף כיסוי ראש מלא, כגון כובע או מטפחת. יש כל מיני מטפחות מאוד יפות היום באופנה. מי שקשה לה בתור התחלה, שתעשה פאה, יש רבנים שמתירים. אבל צריך לדאוג שזה תהיה פאה לא יותר מדי ארוכה, ופאה שזה לא מסערות מהודו. כי הסערות שמביאים שם זה של עבודה זרה, מקריבים את זה לאלילים, וזה תקרוב את עבודה זרה. צריך לברר, אומרים שיש פאות מברזיל, אני לא מבין בזה. צריך לברר. יש היום נשים שמות פאה יותר יפה מהשער שהיה לה. בטח גרוע, אבל כתוב לחסות את הראש. אסור שגבר יראה שיער טבעי של אישה נשואה. ברגע שהיא שמה פאה, אף אחד לא רואה את השיער שלה. היא קימה את כיסוי הראש. זה שהפאה זה לא צנוע, מסכים איתך. זה שזה בלוף, מסכים איתך. אבל היא קימה את מה שחייבים לקיים. אסור שאף גבר יראה שיער ראשה. זה שכיסוי ראש זה פי אלף יותר טוב, כל טיפש מבין. אם תבוא אליי בחורה ותגיד לי מה עדיף, אני אגיד לה כיסוי ראש פי 100 עדיף. היא גם יודעת את זה לפני שהיא באה אליי. אבל אני גם יודע שנשים, הרבה מהן חלשות אופי, שזה מגיע ליופי ולתשומת לב שהן צריכות. לכן אם תגיד לה לשים מטפחת, היא לא תסכים בכלל. אז מה אומרים? עדיף שהיא תתחיל עם פאה, ואחרי 3 חודשים היא לבד כבר, לא כל הזמן היא הסבלנות לפאה. אז פעם היא תשים פה מטפחת, פעם כובע, ולאט לאט היא תתרגל. כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. חוץ מזה, אישה אין בעיה שתהיה יפה לבעלה. אבל אם בעלי לא אוהב את זה ראש. תגידי, אני אשאל אותך שאלה. עם כל הכבוד לבעלך הנחמד והגאון, מי יותר חשוב, בעלך או בורא עולם? אבל ממי את צריכה למצוא חן יותר? בעיני בעלך או בעיני זה שנותן לך חמצן? מי יותר חשוב לו לעצבן? את בעלך או את בורא עולם? אני לא אמרתי שבעלך לא חשוב. קודם כל, יפה מאוד שאת כל כך מכבדת את רצון בעלך, אבל התורה אומרת שכל דבר שצריכים לכבד את ההורים או את הבעל או את האישה או את הרב, כל זה בתנאי שזה לא בעל חשבון השם. כבד את אביך ואת אמך, אני השם. מה שייך אני השם, אומרת התורה,
שאם אומר לך אבא שלך, תחלל שבת או תעשה כך וכך, אסור לשמוע בקולו. ואותו דבר הבעל. אם הבעל אומר לאישה, כנסי לאוטו, אני נוהג, והיא שומרת שבת, אסור לה להיכנס לאוטו. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אם אישה תגיד לבעלה, אתה רוצה שאני אשאר איתך? תרצח את הבוס שלי. אם לא, אני לא רוצה להישאר איתך, תן לי גט. אני עוזבת אותך. מותר לו לרצוח את הבוס שלו? למה אסור? שלום בית. צריך לכבד את אשתו, לא? כולנו מבינים שעם כל הרצון לכבד את האישה או לכבד את הבעל, יש גם לזה גבול. אם בעלך יגיד לי תזריק הירואין, אם לא, את לא אשתי, את לא אוהבת אותי. אסור לך לשמוע בקולו, זה נגד התורה. תגידי, אני שאלת לך... אז שאת איתו בבית, את לא צריכה בכלל כיסוי ראש. לא צריך לא פאה ולא מטפחת. את והוא בחדר, אין שום כיסוי ראש. מותר לך. זהו, מה את רוצה? שאת איתו, תהי איך שהוא אוהב. בשביל מה יש בעל ואישה? שהם יהיו אחד בעיני השני בחדרי חדרים, יעשו מה שרוצים. מותר הכל. תראה, הרמב״ם כותב מפורש. להלכה למעשה, יש לך אישה, יש לך בעל, הכל הותר לכם, אבל לאח ולבעלך, ולא לך ולמוסטפה ברחוב. מה עכשיו את הולכת לסופרמרקט מתגנדרת, שאחמד יגיד לך, וואלה איזה שיער יפה יש לך. כן. לא יוצאים לידי חובה. אסור לשתות. מחלל שבת שנגע ביין, צריכים לשפוך אותו לשירותים. היין הזה נפסל. אם זה מבושל, אם כתוב על הבקבוק מבושל, זה מיץ ענבים, שפסטרו אותו. אז היין עצמו הוא מותר לשתייה, אבל על הקידוש הם צריכות להגיד בעצמם. שהוא אומר, ושמרו בני ישראל את השבת, הם לא יוצאות לידי חובה, הם צריכות לעשות קידוש מחדש. מה? אם הן חוזרות אחריו מילה במילה והן מחזיקות כוס יין ביד, אין בעיה. אז זה כאילו שהן עשו לעצמם קידוש. גם בסדר, כי הם בסופו של דבר אמרו את הקידוש. והם ישתו מהיין, ואם זה יין מבושל, נכון, הן אומרות, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ואז הוא שופך, נכון, ואז הן שותות מהיין. והם גם אמרו קידוש, הם יצאו לידי חובה, כי הם בעצמם אמרו את הקידוש. אבל הוא לא מוציא אחרים לידי חובה, כי מחלל שבת נחשב בשמיים 100% גוי. ביום שהוא נפטר אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי. חייבים לקבור אותו מעבר לחומה. ככה עושים בבתי קברות החרדים בכל הארץ. ברחובות, ירושלים ועוד כמה מקומות. קוברים אותו כמו גוי. איפה שקוברים את הרוסים מרוסיה ואת הדרוזי ואת הערבי, שם קוברים אותו גם. זה הדין, צריכים לדעת האמת. בעיני בורא עולם אתה לא נחשב יהודי. זה לא משנה אם קוראים לך אברהם או הרב שלך זה הרב הראשי. זה לא משנה מי אבא שלך גם. ואם סבא שלך היה בבסלי גם. זה לא משנה שום דבר. סבא שלך בגן עדן ואתה הולך לדיראון עולם לא עלינו. אלא אם כן, מרגע זה תבין מה חומרת מעשיך ותפסיק לחלל שבת. מיד. ואם אחד כזה יש לו שמירת שבת בסיסית? מה זה בסיסית? אם הוא לא מחלל, הוא לא נחשב מחלל שבת. אם הוא לא מדליק אש, לא נוגע, לא תופר, לא כותב, לא נוגע בחשמל, הוא לא הולך לבית כנסת, הוא מפסיד את התפילה. הוא לא מכבד את השבת, אבל אם הוא לא עושה עבירות, הוא לא נחשב מחלל שבת. הוא לא איבד את העולם הבא שלו. הוא מפסיד את שכר התפילה, הוא מפסיד הרבה דברים מזה שהוא לא הולך לבית כנסת. לא נסך. אם הוא לא עושה עבירות במזיד, כגון מדליק אש, כגון טלוויזיה, כגון נוסע באוטו, כגון נוגע במחשב ובטלפון, או חשמל, או רוט. אם הוא לא עושה את הדברים האלה, הוא לא חותך ניירות בקווים, אלא הוא משתמש בטישו, לא כותב בעת, או דברים כאלה, הוא אמנם לא מעדר בשבת, הוא לא בא לבית כנסת בשבת, אפילו תגיד לו עשה קידוש בשבת, אבל הוא לא מחלל, הבנת? הוא לא עושה עבירות בשבת. אם הוא לא עושה עבירות בשבת, היין שלא כשר, הוא גם יכול להוציא אותך לקידוש. העיקר שלא יעשה עבירות בשבת. כן. שאלה, באמת יש מוזיקת רוק? אני הייתי פעם מומחה עולמי לרוק.
באתי לניו יורק, אין להקה שלא הייתי. מי שאתה רק רוצה, זפלין, פינק פלויד, רולינג סטונס, זהו, כל הלהקות הייתי הולך קבוע, כל לילה או שניים הייתי באצטדיון אחר. אין תקליט שלא הייתי מכיר, אין שיר שלא הייתי מכיר. במשך כמה שנים, עד שהבנתי שזה הכל לבל אבלים, הפסקתי. אבל אני אומר לך, אתה באמת מכיר שירי רוק בלי מילים גסות? נדיר ביותר. הכל שם שירי אגבים, שירי אהבה, שירי זימה, שירי סמים, כל מיני דברים הם מכניסים במילים, או מכניסים את יושקה גם, הרבה פעמים. אם יש מציאות כזאת, שזה שיר לועזי, ואין שם שום מילה גסה, זה לא סוף העולם. אבל עוד פעם אני אומר לך, יש כאן גם עניינים אחרים, שמוזיקה נכתבת, האומן שכותב את המוזיקה, מכניס חלק מהנשמה הרוחנית שבו במוזיקה. ושאתה מכניס את המוזיקה הזאת אליך לנשמה, נכנס בך חלק מאותו בן אדם. אם זה צדיק שכותב מוזיקה, אדם ירא שמיים, תלמיד חכם, כמו יש כמה בעלי תשובה עכשיו שהם זמרים טובים מאוד היום, כמו ישי ריבו ועוד כמה כאלה. אז אני לא יודע אם הם שרים מורה, אני לא יודע, אני רק אומר זמרים שהם דתיים, שהם שרים שירי קודש. לפחות מה שנכנס לך בנשמה זה נשמה, מאחד שהוא שומר מצוות. אבל אם נכנס לך איזה גוי מטקסס, מסומם, שיקור, מלא בקעקועים, ובכלל מאמין ביושקה וכל השטויות שלהם, אז נכנס בך הדבר הזה. אבל בוא נגיד כך, אני לא רוצה להחמיר איתכם יותר מדי, בגלל שאני כרגע המשימה העיקרית שלי, שאם יש כאן אנשים שמחללי שבת, מיד שיפסיקו, כי זה הכי חמור מהכל, זה יותר חמור מרצח. העונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח, זה לא צחוק. אז קודם כל להפסיק לחלל שבת. ואני כבר מניסיון אומר, כל מי שמתחיל לשמור שבת, זה עניין של כמה חודשים עד שהוא נהיה צדיק. הוא מתחיל לבוא לבית כנסת, הוא מתחיל לבוא לשיעורים, דבר מוליך לדבר. אני אגיד לכם דוגמה. אם עכשיו אתם תתחילו להניח תפילין, ישאלו אותך, חזרת בתשובה, תגיד מה פתאום. אם תתחיל לאכול כשר, ישאלו אותך, חזרת בתשובה, תגיד מה פתאום. אם תשים מזוזות בבית, ישאלו אותך, חזרת בתשובה, תגיד מה פתאום. אם התחלת לתת צ'קים לישיבה, ישאלו אותך, חזרת בתשובה, תגיד מה פתאום. אם הפסקת לאכול חמץ בפסח, יגידו לך, מה חזרת בתשובה, תגיד מה פתאום. אבל אם התחלת לשמור שבת, וישאלו אותך, חזרת בתשובה, אתה כבר לא יכול להגיד מה פתאום. הבנת? על זה הכל עומד. מי ששומר שבת, הוא כבר שייך לעם היהודי שומר המצוות. כן. יפה מאוד. אז תשים ציצית כותנה. כותנה, לא צמר. רגע, שואלים אותי שאלה. הנה, במקום החולצה טריקו הזאת, תשים, יש חולצות. ציצית, ותכניס את החוטים בתוך המכנסיים. אבל כותנה לא עושה גירודים, זה מאותו חומר של החולצה הזאת. חולצת כותנה. אז שמע מה תעשה, כשאתה בתוך המסגן לפחות תשים כמה שעות. אוקיי. תגיד להם אני מתחזק, ברוך השם. כן, כולנו בתהליך של התחזקות, גם אני משתדל להתחזק. כל החיים זה עבודה להשתפר. כן? אפילו תהיה 50 שנה שומר מצוות, עובדים עדיין על עצמנו, עובדים על המידות, עובדים על כל הקדושה, עובדים על לשמר מעבירות, יש גם ניסיונות יותר גדולים שאתה נהיה צדיק, שלא תחשוב, שאתה מתחיל, השם עוזר לך, מביא לך, כמה שאתה יותר גודל, גם הניסיונות בהדרגה גודלים, בגלל שמי שהולך למכון כושר ומרים 5 קילו, אחרי 3 שנים לא יתנו לו 5 קילו, נותנים לו כבר 100 קילו, כי מה יתנו לו 5 קילו אחרי 3 שנים? זה לא אתגר. גם כשאתה מתחזק, בורא עולם מעלה את הניסיונות ברמה, כי מנסה השם אתכם לראות, את תשמור מצוותיי אם לא, להטיבך באחריתך, בסוף שלך אני אתחיל להטיב לך לנצח נצחים. מה זה בסוף? שהנשמה תצא מהגוף, יתחיל השכר הנצחי לנשמות בעולם האמת. או חס וחלילה, העונש הנצחי. זה תלוי בך. ראי אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אפשר לבחור במוות כל יום.
והוא יגיע יום אחד. פה לא מדובר על חיים בעולם הזה. פה מדובר על חיי נצח, או מוות נצחי, חס וחלילה. למשל, כתוב בתורה, אם תלכו בחוקותיי ושמרתם את מצוותיי, למען תחיה. אם תשמע בקולי ותשמור מצוותיי, כדי שתוכל לחיות. מה זאת אומרת? אני עכשיו חי. היה כל היום מעשן גרס, כל היום חלל שבת, כל שבוע, כל היום לשון הרע, כל היום סרטי זימה. מה, אני לא חי? לא גונב, לא עושה מיליונים, לא מרמת הלקוחות? מה זאת אומרת למען תחיה? מכאן מבינים, זה לשון אלוקית, אין פה טעויות. שמי שלא מחובר לבורא עולם ועושה עבירות ולא שומר את המצוות, הוא נחשב כמת. ויש על זה פסוק מפורש בתנ"ך, כתוב חי השם, אני נשבע בשמי. זה הרמה דיבור הכי גבוהה שיש. חי השם, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. כי אם בשובו מדרכו הרעה, וחי. אני לא חפץ להמית את המתים האלה. הם כבר במילא מתים, החילונים האלה, לא מחוברים אליי. חללים שבת, אין להם קשר איתי, כלום. מת, מנותקים ממני. אני לא חפץ להמית אותם, הם כבר מתים רוחנית. אלא רק אני חפץ שהם יחזרו מדרכם הרעה, כדי שיחיו. משמע מים עכשיו? פסוק מפורש, לא תגידו, אני אמרתי. דרך אגב, יש עוד הרבה פסוקים כאלה. אני ציטטתי לכם רק שניים, אני חושב שזה מספיק. לכן זה לא משנה, גם בורא עולם נותן לך מיליונים, אתה נחשב מת בעיניו. את הולכת ברחוב, מראה את הגוף שלך לכל ארכי פרחי, עוזר לך, מצא לך עבודה, הביא לך ילד, הריון קל, עוד פעם נהיה לך עוד ילד, ילדה, בעל, כסף, בית, בנו לך וילה, עשו לך מטבח מהסרטים, איך השם אוהב אותי, בלבולי מוח. הרמב״ם כותב, לפני שחזר הוא בן אדם בתשובה, הוא סנוי, סנוי משוקץ, מרוחק, ותועבה. סנוי, משוקץ, מתועב, מרוחק ותועבה. שימו לב, ארבע דברים הכי גרועים שיש. זה מה שאת או אתה בעיני השם. הלכה למעשה, זה הלכה, זה לא עכשיו איזה רעיון. זה ככה דנים את האדם בשמיים. והיום, אחרי שהפסיק לעשות עבירות, הוא אהוב ורצוי וקרוב, וידיד. איזה כיף. לפני שבוע לא סבלו אותך, אתה מחלל שבת, לא סבלו אותך, את מסתובבת בלי בגדים ברחוב, מחטיאת הרבים, והנה עשית שינוי, ואכפת לך ממני, והפסקת להיות כפוית טובה, והפסק להחטיא את בניי ברחובות. אני אספר לכם מעשה, אל תיכסו עליי, אני מקווה שיש לכם מספיק שכל להבין את המוסר השכל. פעם אמרתי את המעשה הזה, צלבו אותי פה בתקשורת, בגלל שהם שוטים, אין להם שכל. הם מחפשים להציס את העם נגד הדת. אני מקווה שאתם לא ברמה שלהם, ואתם תבינו מהמשל את הנמשל. כתוב בתורה, לפעמים יש אנשים חולי נפש, לא חסרים כאלה. עכשיו איזה חולי נפש הולך בשדה, ראה פרה. ראה פרה. מה עשה? הלך, אנס את הפרה, מכילה מקוותכם. אנס אותה. יש כאלה מיליונים בעולם, מיליונים כאלה, שעושים את זה יום-יום. כל העולם, במיוחד בסין ובארצות ערב. הלך אנס פרה, אומרת התורה, להוציא להורג גם את היהודי הזה וגם את הפרה. גם את הפרה חייבים להרוג. אז מילא כתוב בתורה שיהודי או גוי שקיימו יחסים עם בהמה זה עונש מוות. גם הומוסקסואל זה עונש מוות. גם להיות עם אישה נשואה זה עונש מוות. יש רשימה של עונשי מוות בתורה. מי שעושה כזה דבר, הולך חי עם אישה נשואה של מישהו אחר, אין לו זכות קיום, לא לה ולא לא. שניהם עונש מוות. אישה נשואה, אישה נשואה זה עונש מוות. אם היא בגדה בבעלה, עונש מוות. אם היא הייתה עם מישהו שהוא לא בעלה, עונש מוות. וגם קראת, הדברים האלה זה קראת גם לנשמה. בקיצור, אומרת התורה, האיש יומת וגם הבהמה תומת. אז כולם מבינים, מילא האיש מבינים, התורה אמרה, מי שיעשה כזה דבר שלא עונש מוות, למה צריכים להרוג את הפרה?
למה צריכים להרוג? הפרה אשמה? מה עשתה הפרה? הפרה מה עשתה? היא עשתה איזה פשע? אומרת התורה שני סיבות, שתי סיבות. שימו לב איזה מזעזע, זה במיוחד לכם הבחורות. שתי סיבות יש פה. אני אתחיל מהקל אל הכבד. סיבה ראשונה, בורא עולם אומר, הפרה הזאת, בן שלי יהודי איבד את חיי הנצח שלו. איבד את העולם הבא שלו. איך אני יכול להסתכל על הפרה הזאת? כל פעם היא מעוררת את הזיכרון הזה של הטרגדיה הזאת. נקו אותה מהעולם. טוב. הסיבה היותר רצינית היא שכל מי שיעבור ליד הפרה הזאת, אם לא תוציא אותה לעורק, את הפרה, כל מי שיעבור, מה יגיד? הנה הפרה שאיציק אנס. הנה, יבואו אנשים מכל הארץ. הנה זו הפרה שבגללה הרגו אותה הוא. זה יהיה מזה חילול השם. בושה גדולה לדת. ביזיון לקדוש ברוך הוא שיש לו כאלה בנים סוטים. לכן כדי למנוע את החילול השם, בורא עולם אמר שלא תעיז להשאיר את הפרה הזאת בעולם. עכשיו בואו נלמד מוסר השכל. אם פרה שלא הכתיעה את הגבר בכוונה, לא היה לה שום כוונה לזנות, לא היה לה שום כוונה להכתיע אותו בזרע לבטלה או עבירת מין או כל דבר, אלא פרה אין שכל לדברים כאלה. ולא חטאה מעולם, ובורא עולם אומר אין לה זכות קיום, מה יעלה בגורלם של בנות ישראל שהולכות לדיסקוטקים ולברים ולכל מיני מקומות שאני לא רוצה אפילו להגיד, ומחטיאות שם את הגברים בבחירה, במזיד, בכוונה, ומתאפרות שעה לפני ושיגרות להם את היצר הרע, ועושות שהגברים יעשו עבירות איתם איסורי קראת, כי כתוב בתורה ואל אישה בנידת ומטעה לא תקרב לגלות ערוותה. חבר וחברה שחיים ביחד, החברה הזאת לא הולכת הרי למקווה, היא לא נשואה, אז כל פעם שהחבר איתה זה כמו לשכב עם אמא שלו, כי בתורה כתוב ערוות אמך לא תגלה אמך היא, אסור לך לקיים יחסים עם אמא שלך, גם אם לא עם אחותך, כולם מבינים את זה. אז על אמא שלך כתוב ערוות אמך לא תגלה אמך היא, ערוות אשת אביך, אמא החורגת שלך, ערוות אשת אחיך, ערוויך לא תגלה, ערוות דודתך לא תגלה. יש רשימה שלמה בפרשת אחרי מות של כל איסורי העריות, ושזה מגיע לאשתך או לחברה שלך, תלוי, ואל אישה בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. לא כתוב לא תגלה ערוותה. יש כאן עוד מילת אזהרה. על אמא שלך לא כתוב לא תקרב לגלות ערוותה, על אחותך לא כתוב, על דודה שלך לא כתוב, על אמא שלך החורגת לא כתוב לא תקרב לגלות ערוותה, על אשתך כתוב ואל אישה בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה. מה פירוש? אל תתקרב, אל תנשק, אל תחבק, אל תיגע, אל תשתמש באותו מגבת, אל תריח, אל תישן באותה מיטה, כי היצר הרע יבוא, ואז אתה תעשה איסור קראת. ומי שעושה כזה דבר, מה כתוב מיד אחרי? ונחרטו הנפשות האלה מישראל. הבנתם? לכן, כל בחורה רווקה, הרי לא הולכת למקווה, אז יש לה חבר, כל פעם שהיא מקיימת איתו יחסים, גם הוא וגם היא נרשם להם קראת בשמיים. אז מה היא בחורה להחתיא גברים? את חבר שלך? תתחתני. תתחתני, תהי איתו כמה שאת רוצה. אין בעיה. בין מחזור למחזור, אחרי המקווה, יש לך 18 יום בחודש בערך, או 17, תהיו כמה שאתם רוצים, מותר, אין בעיה. תהנו, אדרבה, הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד שמח שבעל ואישה נהנים להיות בצורה אינטימית, זה לא רק בשביל להביא ילדים, זה גם נועד לקירוב, לקשר בין הנשמות, בין הנפשות, לעשות, להרבות אהבה ואחווה, ולהציל גם מהיצרים שיש ברחוב. יש ליחסי אישות כמה סיבות. עובדה שזה לא רק בשביל להיות בהיריון, כי עובדה שגם אישה בהיריון היא יכולה להיות עם בעלה, זה לא זרע לבטלה. אין בעיה, מותר ליהנות. אין לבורא עולם אינטרס לענות אותנו. מה פתאום? יש רק יום אחד בשנה שצריכים להתענות בו, יום כיפור. יהדות זה לא נצרות. אתה רוצה להיות צדיק, תהיה כומר. אל תתחתן כל החיים. בטח, אחר כך תלך לאנוס ילדים. איך אפשר כל החיים לא להתחתן בלי אישה? איך אפשר?
כתוב בתורה, לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו, כנגדו זה מולו, אני אעשה לו עזר, בלי אישה גבר לא שווה גרוש, כתוב איש איש שהוא לא התחתן, הוא לא שלם, הנשמה שלו לא שלמה, החצי השני שלו עוד לא התאחד איתו, זה נשמה שיורדת לעולם, מתפצלת לשתיים, חצי נכנס בגוף של איש, חצי נכנס בגוף של אישה, ובחופה שני הנשמות מתחברות, והדרך היחידה לנתק אותם, אם צריך, זה רק על ידי גט, ונתן לה ספר קריטות, איך שהיא מקבלת את הגט, בשמיים מפרידים בין שתי הנשמות, גם אישה שפרודה מבעלה 10 שנים, הוא לא רוצה לתת לה גט, היא לא יכולה להיות עם אף גבר, הנשמה שלה עדיין קשורה בנבל הזה, שלא רוצה לתת לו גט, לא רוצה לתת לה גט. פעם לא הייתה את הבעיה הזאת. אם גבר היה מענה אישה ולא רוצה לתת לה גט, מביאים אותו המשטרה לבית דין, תן לה גט, לא רוצה. לא מרביצים לו עם שוט, נותנים לו מכה, תחתום. לא, נותנים לו מכה, תחתום. עד שהוא חותם. לא היו משאירה, אין כזה דבר. היום באים השמאלנים האלה מהבגץ, שונאי התורה, אנחנו, כואב לנו על האגונות, איזה מין דת זאת. מה זאת אומרת, הגבר לא רוצה לתת גט לאשתו, משאירים פה נשים אגונות, חייבים לשנות פה את החוקים, שוטה שכמוך, בגללכם זה הכל. בגלל שאם עכשיו הרבנים יביאו איזה בריון, ויביאו את הנבל הזה ויפוצצו אותו כדי שייתן לאשתו גט, אתם תשימו אותו 20 שנה בבית סוהר. תנו לבית דין רבני כוח, כמו שהתורה אומרת, לא תהיה כאן אגונה אחת, מה חשבת? לא ייתנו לו רישיון, יכניס אותו לבית סוהר, לא ייתנו לו לנשום, עד שלא יחתום על הגט. אבל הם באים אומרים, אם אתה תיתן לו מכה אחת, נכניס אותך לבית סוהר. ובאמריקה הכניסו כמה רבנים לבית סוהר, 3 שנים, על זה שהוציאו גט מבחורים בכפייה, במכות. הכניסו אותם לבית סוהר, רבנים חשובים. פה אותו דבר, זה נבלה, זה טריפה. בבקשה. אחד, אם בחורה התגרשה, ופחות מ3 חודשים הייתה עם גבר. זה בעיה. מה עכשיו אם היא בהיריון? לא ידעו אם היא בהיריון מהגרוש שלה או מהבחור החדש. היום יש DNA, אז אפשר עוד איכשהו לבדוק. אם היא כבר התגרשה והלכה להיות עם מישהו אחר, היא לא אשת איש, היא כבר גרושה, אבל עדיין זה עבירה. שלושה חודשים זה רק הפרדה, כדי שאם היא תיכנס לרעיון, ידעו מאיזה גבר הילד. היום יש DNA, אבל אז לא היה DNA. אם אישה התגרשה ואחרי חודש הלכה עם בחור אחר, ועכשיו פתאום רואים אחרי 3 חודשים שיש לה בטן, איך יודעים אם היא חודש רביעי או שלישי? איך יודעים? אולי זה, אני מכיר מישהו שזה קרה לו. יש אחד, הכיר אישה באינטרנט, היא רימתה אותו, היא כבר הייתה בהיריון, והבחור שהכנסתה להיריון נעלם וברח, וכדי לא להגיד להורים שלה שהיא בהיריון והיא לא נשואה, תפסה את הטמבל הזה, שהתלהב מנה מהיופי שלה באינטרנט, ולמרות שהזהרנו אותו, ככה לא מתחתנים, לא תופסים בחורה באינטרנט יפהפייה והם רצים להתחתן איתה. יש עוד דברים בחיים שצריכים לבדוק, אבל הוא רץ מהר תוך שבועיים להתחתן, פתאום אחרי 7 חודשים ילדה לא ילד. נדלק לאור אדום, מה זה, איך זה יכול להיות? התחילו לבדוק, גם רואה הילד לא דומה לו בכלל. הוא בכלל נראה סופר אשכנזי, והילד נראה תימני גמור. ואתם מבינים, משהו פה לא מובן. ואז מה? הוא בא פה לבית משפט, הוא התגרש כמובן, והוא צריך לשלם למזונות כל החיים, וזה לא ילד שלו. אין, לא מסכימים לעשות DNA. הבנת? כמה זה חמור? שאלה שנייה. אם אשתי אוהבת פעם בחודש, חודשיים, להקות את עצמה ולצאת לבלות עם חברות, ולי זה לא מפריע. תלוי לאן היא הולכת. במקומות לא מועדוני לילה. התפלל עליה חזק. צריך להפסיק לה את זה או להגיד כאילו זה צריך לבלות? אין היתר לתת לאישה ללכת למקומות כאלה. אישה שמכבדת את עצמה, היא לבד לא רוצה ללכת. שתלך עם החברות שלה למסעדה כשרה, אין בעיה. ישבו, ידברו, יצחקו, יאכלו, ישתו. אבל למה ללכת למועדון לילה שכל גבר יגע לה ביד, היי בואי תרקדי איתי, מה? אפשר לקנות לך משקה, מה?
תגיד לי, אשאל לך שאלה, אתה נראה לי קצת עבדאי. עכשיו אם אתה במקרה תרגל אחרי אשתך בבר שם, ואשתך... אני לא פריירית, אם אשאירה אותי לשמור על הילדים, תראה לך שאין פריירית. אבל אני כבר הקדמתי תרופה למכה. אני אמרתי, נגיד שאתה עשית לה תרגיל ועקבת אחריה, ובאת עכשיו ואתה רואה אותה בדיסקוטק על הבר, ובא איזה עכשיו איזה אחד, תופס לה את היד, בואי נרקוד, לקנות לך איזה דרינק. מה אתה עושה? מי זו אשתו? את? דחילק, ללכת לקלאב, לא שייך. תלכי עם החברות, לא חשוב, תלכי עם החברות למסעדה כשרה, תצחקו, תשתו, תאכלו, אין בעיה. אבל למה ללכת לדיסקוטק? די. זה הגיע הזמן לצאת מהשטויות האלה. הלאה, מי עוד? הנה, ראית, סידרנו את העניין. מה, מי עוד? יש עוד שאלות? כן, בבקשה. תודה. אושר גדול לשמוע את זה. שלייך. איפה מחיאות הכפיים יבשים אתם? מה זה? זה אנשים, אלה אנשים שרואים להערכה. אנחנו גם שומרי שבת 3 שנים, והילדים הקטנים לא כל כך קיבלו את זה בהתחלה. נו. והיינו בדרך לאילת, שערי אילת, שמענו להם את הדיסק שלך, היה קצת קשוח בהתחלה, קורנות בכל המחלי שבת. כן, כן. במראה אני מסתכלת איך הם פותחים את העיניים, ומאז נכנס בעמדת. כמעט שנה, לבד. כמעט שנה, עם כל הסטוני וכל ה... באמת, כל הכבוד. בסדר גמור. תגידי לילדים שלכם, אני גאה בהם. כל הכבוד. מצוין. אני לא צריך להיות נעים לך. אני אומר לך מה כתוב בתורה. אני לא סטנדאפ קומדי. תפקידי לא להנעים לאנשים את הזמן. תפקידי ללמד אותם מה צריך להשתנות בחייהם באופן דחוף. גם רופא לא תפקידו להנעים לך את הזמן, תפקידו להגיד לך מה צריכים לשנות מיד. לא, אבל אתה כאילו, אני לא משם, אני לא דתייה, אומנם גדלתי בבית הדתי, אבל אני לא מרדתי, ואני לא שם. זאת הבעיה. את יודעת מה כתוב עלייך בתורה? שנה ופירש קשה מכולם. מי שעזב אותי פעם אחת, יהיה הרבה יותר קשה לקבל אותו חזרה. אז אל תוותרי. אני אומרת, למה לי ניסיונות יותר קשים, אם סבבה לי במצב שלי? נוחי. תראי, מי שנופל מבניין 100 קומות, שואלים אותו בקומה 80, איציק, מה המצב? אומר, כיף לי. איזה כיף, אני מרחף כמו ציפור. בקומה 40 שואלים אותו, איציק, מה העניינים? אומר, תענוג. שיא האושר. אוטוטו כולם מבינים מה יהיה הסוף שלו, נכון? לא, אבל המידות שלי הן טובות. מה אני צריכה? שבת, את שומרת? יפה, צניעות. את מתלבשת ברחוב? את חייבת לשפר את הצניעות ומצבך יהיה טוב. מבטיח לך. אם יהיה לך שבת וצניעות... לא רע לי. גם הרוצח לא רע לו, מקבל 100,000 דולר על ראש. גם שחקן כדורגל מחטיע רבים שמחכה לו גיהנום הכי קשה, לא רע לו, יש לו מרצדס יפה ומאה בחורות עומדות לקבל חתימה ממנו. אבל אני עושה הרבה דברים אחרים טובים. לא יעזור לך כלום. אם את צנועה, את לא צנועה, את מחטיעה את הרבים, זה במיליונים העבירות. את עוגרת עבירות כל חודש במיליונים. אז יפה מאוד שאת עושה מצוות, תקבלי על הכל שכר, אבל את אוגרת עבירות במיליונים. אתה מרוויחה 100, מפסידה 5,000. מרוויחה עוד 100, מפסידה עוד 10,000. את הולכת ברוורס, כי להחתיע. אז מה רע איך שאת מתלבשת? מה רע בכזו חצאית קלאסית וחולצה קלאסית אלגנטית? מה רע? אני לא מבין. למה חייבים בחוסר צניעות זול כזה? למה? מה? יש כאן מישהי שמסכימה איתה? מי מסכימה איתה שתרים את היד? את חושבת שהיא לבושה מבוגר? רגע, סטייל בשביל מי? למי הסטייל? יש לה בעל כבר, מה היא צריכה עכשיו סטייל?
גם אני אוהב הרבה דברים, ואני נאלצתי לוותר עליהם. מה נעשה? אלוקים לא אוהב את זה. אלוקים לא אוהב את זה, אז מה אני יכול לעשות? לא? גיל 25. שיחה של שעה. הוא עכשיו בן 50, הוא בעשרה חמש שנה. וואלה, פיקח הוא. יש לי שאלה לגבי גזל. כן, גזל. רגע, החליף הנושא. גזל, כן. זה קצת קשה לענות לך את זה מול המצלמה. יש פה שבק. חבוד. מי עוד שאלות? יש עוד שאלות? כן, היה שם איזו שאלה בסוף. בבקשה, כן. כי כל גבר שמסתכל עליה חושב על הדברים מלוכלכים. תראי, אם בן אדם הרג מישהו והוא לא רצה, בכל זאת הוא נכנס 3 שנים מאסר, הוא באמת לא רצה, תאונה. תאונה, בלי כוונה, הוא התרשל, לא שם לב, הרג מישהו, גרימת מוות ברשלנות. עכשיו אני אספר לך סיפור ובזה נסיים. פעם קמה לי זה אחת בדרשה, אומרת לא מקובל עליי מה שאתה אמרת על צניעות. אמרתי לה למה, אמרת אתה אומר שכל אחת שמתלבשת ומתגנדרת ומסדרת את השיער זה בגלל שהיא רוצה לצאת ולמצוא חן בעיני הגברים ברחוב. אני עושה את זה בשביל להרגיש טוב עם עצמי, אני לא עושה את זה בשביל הגברים ברחוב. אמרתי לה טוב, בואי תכף נבדוק אם מה שאמרת זה אמת או לא. אמרתי לה בואי נצייר ציור שאת היית על מטוס והמטוס הזה נחת נחיתת חירום באיזה אי באפריקה, כולם לא עלינו נפטרו ואת ניצלת. ויש לך את התיק של האיפור, ויצאת עכשיו לאי, ואת רואה קופים, פילים, כל מיני נחשים על העצים, רואה כל מיני, אני יודע מה, רק חיות, עוברת את כל האי, זה איזה 200-300 מטר, עצים וחיות, וחוף ים, ואת לבד שם באי. קמת בבוקר עכשיו, 9 בבוקר, התעוררת על החול של הים, בסדר? יש לך את הקופסה של האיפור עם המראה וזה. בדרך כלל, כל יום חצי שעה עד שאת יוצאת מהבית עם האיפור והפודרות וכל השיער, מחליקה וכל זה, ובודקת 50 פעם מול המראה, עושה ככה, ככה וזה. עכשיו את לבד והקופים שם והפילים וזה. כמה זמן בדיוק את תשבי עם הקופסה של האיפור in the middle of nowhere? כולם התחילו לצחוק. היא אומרת, טוב, את רואה שזה בשביל הגברים? אם זה היה בשבילך, אז היית מתאפרת גם באי, יש להרגיש טוב עם עצמך. זה מעטת מודע אך ורק בשביל הגברים. ואני אגיד לך גם למה. כי דרכה של האישה שהיא חייבת תשומת לב, אם בעלה חכם, הוא כל היום משבח אותה על היופי שלה, אז אין לה רעב למצוא חן בעיני גברים אחרים. אבל למה גברים? אני רוצה למצוא חן בעיני נשים, אני רוצה לראות יפה. לא נשמע כל כך טוב. למה? לא, לא, היום שהיא תפרו, לא חשבתי בכלל על גברים, אמרתי, אני פה שם בנות. חכי, זה סיבה אחרת. פה זה התחרות מי תהיה הכי יפה. אני מסביר לך שיעור בפסיכולוגיה. אדם הוא לא תמיד מודע למה הוא עושה את הפעולות שלו. אני בתור אחד שלמדתי הרבה תורה וגם את הפסיכולוגיה של המוח, אז אני מסביר לך ש99% מהפעולות שאת ואני עושים בחיים נובעים מהתת מודע, לא מהמודע. במודע אני לא חושד בך שאת רוצה עכשיו ללכת להתעסק עם גברים אחרים או למצוא שיגידו לך וואו, זה לא בשביל זה, אבל מהתת מודע זה אך ורק זה. אבל את לא מודעת לזה. את יודעת איך אני אוכיח לך את זה? שנאפנט אותך. אם אני אאפנט אותך, תראי... רגע, רגע, אני מסביר לך, יש כמה סיבות. סיבה אחת, שאישה רוצה שהגברים יסתכלו עליה ויגידו, וואו, איזה יופי היא נראית. עכשיו, רגע, יש סיבה, עם כל הבחורות שיהיו שם, מי תהיה הכי יפה, הכי רזה, ועם הבגדים הכי יפים. מה הראיה?
שאם היא עכשיו הולכת לאיזו חתונה של חברה והשקיעה בסמלה מפוארת כל השבוע ומדדה והלכה, ועוד מי שהיא באולם הגיע בדיוק עם אותה סמלה, גמרה לה על החיים. למה? מה הבעיה? מתוך 300 נשים יש עוד אחת עם הסמלה הזאת. כי הכל כאן יוצא מהתת מודע תחרות מי תהיה מספר אחת. ואיך האישה מרגישה? למשל, עכשיו היו פה הרבה בנות, הלילה, נגיד שאחת מכם מחר תקבל טלפון מבעלת הבית, בואי נה, איך היית נראית אתמול, כולם אמרו שאת נראית זוהרת, איזה יופי, רזית, איך את נראית טוב, מתאים לך, מה? שבוע ימים היא נהנית מזה. למה? ככה שעשת האישה, מה את רוצה? גבר למשל, אם עכשיו אשתו תגיד לו, משה, נהיית הגלגל, אתה צריך קצת להקפיד. קצת כאב לו לשתי דקות, אחרי שתי דקות הוא בכלל לא זוכר שהייתה השיחה. משה יגיד לאשתו רבקה, רבקה, חלס, הגזמת, את כבר תפחת. 20 שנה, אי אפשר למחוק את זה מהמוח עכשיו. אפילו היא נהייתה אנורקסית, היא עוד מרגישה שמנה. אומר לה, טוב, טוב, טעיתי. לא, גמרנו. 20 שנה, אי אפשר להוציא את זה מהתת מודע. יש שיעורים שלמים, מה זה אישה, מה זה גבר. יש לי על הכל דרשות, אני לא מבין אתכם. יש לכם אוצר, יש לנו כאן USB, מעל 1,000 שעות דרשות. חינוך ילדים, בינו לבינה, דיכאונות, עצבים, קנאה, רדיפת כבוד, אגו, כעס. חיים אחר המוות, תכלית החיים, פסיכולוגיה של המוח, מודע והתת מודע. חוץ מכל הנושאים התורניים, תרי"ג מצוות, מסילת ישרים, יש לכם אוצר של דרשות. יאללה, במקום לשמוע שטויות, תחברו את זה. יש אלפי נשים בעולם, כל היום מחוברות עם הדיסקים, עם ה-USB, במטבח, בבישולים, בניקיונות, באוטו, כל היום לומדות תורה. ומה זה מבסוטיות? יש אנשים, יש חסידים, חסידות, דתיים בניו יורק, אין להם בבית מערכת סטריאו עם דיסקים. יש להם רק באוטו. לפעמים אני מקבל טלפונים, כבוד הרב, הרקת אותי, אני 3 ימים לא יוצא מהאוטו. מהבוקר הלילה אני יושב בחניה באוטו, כי אני לא יכול להפסיק, אני רוצה לגמור את כל... אז הוא שומע 20 שעות רצוף, זה כל דיסק. אחרי 20 שעות זה חוזר להתחלה. זה זוכר איפה זה היה. כן. אני רוצה להודות לכם, תודה רבה, לילה מאוד מענה ונחמד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נגיד קדיש, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, איפה מזרח פה? לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתקדל ויתקדש מרבה. ועל מה דברה כירו...